בוקר טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, תוכנית הבוקר של ערוץ 20. עלייה בכמות המאומתים, זאת אומרת, 9,000 אנחנו סביב הסביבה הזאת כבר יומיים, אבל מצד שני אנחנו מחסנים כמעט כל אחד בדרך להגיע לעם שלם, שזו בשורה נפלאה לכולנו. בוקר טוב לך, ארז צדוק כאן לצידי. כן, בוקר אור, בוא, אז אכן מחסנים, ואת יודע, עוד ועוד מטוסים מגיעים השבוע עם חיסונים. סך כל חדשות טובות. רק מילה אחת אפשר לומר על מערכת הבריאות, וכל מה שקורה כאן אצלנו, שפו. לגמרי. אנחנו פותחים את הבוקר הזה עם שר הבריאות, יולי אדלשטיין, בוקר טוב. בוקר טוב. אז אני רוצה לפני הכל, קודם כל, באמת, אתה יודע, אולי קצת שונה ממה שאתה רגיל בכלי תקשורת, אבל לומר תודה רבה על כל מה שקורה כאן. מראש הממשלה, דרכך, שר הבריאות ומערכת הבריאות שמוכיחה, אתה יודע מה, קודם אומרים לכל העולם, אנחנו צריכים להסתכל אצלנו, מה קורה אצלנו, זה בסדר שאנחנו מובילים על כל העולם, אנחנו מסתכלים על עצמנו, הסתכלות על הצלת נפשות, אין לי הסבר אחר על מה שאתם עושים, זה פשוט מדהים. וצריך באמת לומר את כל התודה מכל עם ישראל, כי מה שאנחנו עוברים כאן, ואני חייב לומר לך, שר, לפני שאנחנו מתחילים לדבר, אתמול אני מקבל שיחת טלפון מיהודי בן 75 ממונקו, מי שיודע מה זה שם, המקום הזה, עם כל כך הרבה כסף, כל מה שיש, הוא מנסה כבר תקופה לקבל חיסון ראשון, ואומרים לו, צוחקים עליו בטלפון, כך הוא אומר, אומרים לו, תבוא עוד חצי שנה, עם כל הכסף של מונקו. אז כאן בישראל אנחנו בהחלט יכולים להסתכל על עצמנו ולהיות גאים, ובאמת תודה רבה לך, למערכת הבריאות, לראש הממשלה, לכל מי שעמד. ועכשיו אני פונה לך ושואל, תשמע, עשיתם את זה למרות כל הלחצים, גם מבית, פוליטיקה, אני לא רוצה אפילו להשתמש במילה של מה שאני חושב על הפוליטיקה הזאת, וכבר דיברת על זה גם בהזדמנות מסוימת, למרות שניסו להפריע לכם ויכולתם להיות הכי פופולריים שבעולם. בואו נפתח את הכל, נקבל כפיים מכולם, אבל לקחתם אימור למרות שידעתם שאתם לפני בחירות, והנה התוצאה. אכן, ומה שהקשה, קודם כל תודה על התודות, אני חושב שבאמת תודה מגיעה הכי גדולה גם לצוותים הרפואיים, אותם אחים, אחיות, פרמדיקים שעושים את זה, וגם ודאי לאזרחים שלנו שבהמוניהם באים, הייתה הענות, אתה זוכר כמה ניסו להפיץ כל מיני פייק ניוז, איך אמרתי אחרי שראש הממשלה ואני קיבלנו את החיסון הראשון, יצאנו לעיתונאים, אמרתי, מצטער לאכזב, לא צמח לי שום זנב. כי זה מה שהלך ברשתות, על כל התופעות הנוראיות שיהיו, ניסו בכל דרך להפיל את זה, ועמדנו בזה. אבל מה שגם באמת מקשה, שזה שני דברים במקביל, כפי שפתחת ואמרת, שיש לנו מצד אחד בשורות נהדרות, אנחנו בקרוב כבר לשני מיליון איש שקיבלו את החיסון, לפחות את המנה הראשונה, כבר התחילו לקבל מנה שנייה. ומצד שני, אנחנו עם תחלואה גואה, כמעט 10,000 איש, ושני הדברים האלה מקשים, כי אנשים מצד אחד אומרים, נו, אנחנו כבר יוצאים מן הצרה הזאת, מצד שני צריך עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד שלושה להתאפק עם כל הקשיים, ומנסים לתמרן בין הדברים האלה, אני חושב, באמת לפי התגובות שאני גם מקבל מן העולם, כל מיני חברים שלי שבתחנות חיי השונות, כשר, כיושב ראש הכנסת, פגשתי, עכשיו מתקשרים, מנסים להבין איך עשינו את זה, וגם מחמיאים לא מעט, אני חייב לומר. מחמיאים לא מעט, אני רוצה גם, אתה יודע, בזמן שאתה משוחח איתנו, השר אדלשטיין, על המסך אנחנו רואים את האחיות רוקדות, אותה תמונה אחרי החיסון השני, ואמרו שמערכת הבריאות כאן כושלת, וגנץ אמר שהוא יבריא את מערכת הבריאות. אתה מכיר עוד תמונה בעולם של צוותים רפואיים רוקדים למתן החיסון השני? מישהו הגיע בכלל למחשבה של ריקודים? לא, עדיין רחוקים מאוד מזה, ובאמת, אתה צודק, כי החיות זה הרבה מאוד מקומות שביקרתי ברחבי הארץ, ראיתי בעבודה מדהימה, אמרו לי לא פעם, תשמע, שר, אנחנו פעם ראשונה במשבר הארור הזה עושים משהו עם חיוך. כי אתה יודע, אנשים גם קצת לא מבינים, כי ברור שלא ביקרו במחלקת קורונה. למרות שעכשיו כבר לצערי כל אחד מאיתנו מכיר מישהו שנפטר מקורונה, או חלה מאוד קשה, אבל לראות במחלקה את העבודה שלהם עם כל הציוד הזה, נראים כמו באמת אסטרונאוטים, מזיעים, שעות על גבי שעות, ואין סיפוק, איזה סיפוק, לראות שלפעמים גם מישהו נפטר, איזה סיפוק יכול להיות.
ויוצאים מן עכשיו למבצע, זה מבצע החיסונים, ופתאום אנשים מחייכים אליהם, הם מחייכות, מחייכים, מחייכות, כי חלק גדול זה נשים, בחזרה, ובאמת התמונות האלה, מגיע להם לרקוד, מה אני אגיד לך? לפני שכולנו נרקוד, עוד חודשיים, שלושה, מגיע להם לרקוד. בוקר טוב לשר. ראשית, אני מצטרף כמובן לברכות של בועז, ואני רוצה לשאול אותך, אנחנו מבינים שאלה שחוסנו בסבב הראשון, כבר אחוז ההדבקה שם נמוך משמעותית. אלה חדשות ממש טובות. זאת אומרת, אנחנו מחכים לחיסון השני, אבל כבר מי שחוסן בפעם הראשונה, ועוד לפני שעברו שבועיים מהחיסון, כבר אחוז ההדבקה נמוך יותר. זאת אומרת, יש הגנה. יש הגנה מסוימת, אבל דווקא בניגוד ככה לרוח השאלה, אני רוצה לפנות לכל מי שכרגע רואה ושומע אותנו, מאוד מאוד להיזהר אחרי הזריקה הראשונה. כי תראה, מצד אחד אתה צודק, אלה שקיבלו זריקה ראשונה לא כל כך ממלאים את המחלקות קורונה בבתי החולים שעליהן זה אתה דיברת. מצד שני, יש לנו לא מעט מקרי הדבקה דווקא של אלה שקיבלו את הזריקה הראשונה, ואיך חבל, אתה יודע, בתמונות של שדה הקרב זה חייל שכבר... אנחנו יודעים, השר אדלשטיין בוודאות, אנחנו יודעים בוודאות שאלה שכאלה שקיבלו חטפו שוב? לא. הזריקה הראשונה לא נותנת הגנה מלאה. ומי שקיבל זריקה ראשונה ומחכה שלושה שבועות לזריקה השנייה, בפרק הזמן הזה לא נזהר ולא לא שם מסכה, נמצא בהתקהלות או משהו, עלול גם לחטוף מחלה, וזה נורא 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 חבל, כי אתה כבר בעצם בדרך החוצה, אתה יודע, כמו שאמרתי, כמו באיזה סרט, שאתה כבר עוד מטר, עוד שנייה, ואתה יוצא מן הסכנה וחוטף כדור. זה משהו שבאמת צריך להימנע ממנו בכל הכוח. אם אנחנו ננסה ללכת לכיוון המתווה האופטימי, לקראת מרץ, איך, למה אנחנו הולכים? לאיזה כיוון? יש כבר איזה מתווה מסוים או שאנחנו רוצים קודם לראות מה קורה? אנחנו קודם כל תמיד עם הנגיף הארור הזה צריכים לראות מה קורה, אבל כן, יש סיבות לאופטימיות. הרי יש דבר אחד שהוא לא משקר, והדבר הזה הוא מספר המתחסנים, והוא עולה כל יום. אנחנו אחרי שבועיים, שלושה, נהיה כבר עם... 1.5 מיליון איש קיבלו כבר את ההגנה המלאה, את הזריקה השנייה. תוסיף לכאן את אלה שלצערי הרב כבר היו חולים בקורונה והחלימו, גם הם לא נמצאים בסכנה. אתה כבר נהיה עם מיליוני אנשים שהם במצב אחר, אנחנו ממשיכים כל הזמן במצע, ברוך השם, באמת להודות למאמצים הכנרים, גם של ראש הממשלה, גם של מערכת הבריאות, משרד הבריאות, יש לנו חיסונים בצורה, בכמות מספקת. ולכן אנחנו לקראת מרץ מקווים להיות עם כאלה מספרים של אנשים שהתחסנו, שאפשר כבר לנהל את המשק, את החברה, את התרבות, את הספורט, בצורה אחרת לגמרי. עדיין בזהירות, עדיין אני לא מבטיח לאף אחד אצטדיון כדורגל מלא ב-30-40 אלף איש, או אתה יודע, איזה קונצרט על הדשא של 50 אלף, אבל... דברים שאנחנו כל כך מתגעגעים אליהם, כגון בית מלון, או מסעדה, או אירוע תרבות, הדברים האלה לדעתי, במרץ אנחנו נוכל לראות אותם כבר. כן. דיברת עם שר הבריאות של בריטניה, הוא התקשר אליך כדי להבין מה אנחנו עושים יותר טוב. הרי החיסונים הגיעו אליהם, אבל הם לא מצליחים לתת אותם במהירות וביעילות שלנו. אני מניח שלא רק עם שר הבריאות של בריטניה, אלא בעוד מדינות מתקשרים אליך כדי... להבין איך עושים את זה טוב יותר. מה אתה אומר להם? מה, אתה יודע, הטיפים המרכזיים שאתה נותן להם? קודם כל, לגבי הסיבות, שאלו אותי אתמול, למשל, הייתה לי גם שיחה עם אחת המדינות, אז אני אומר שהיו שלוש סיבות למצב שאנחנו נמצאים בו. הערכות מוקדמת של הצוות הנהדר במשרד הבריאות, כי ברור שכשאתה מדינה של 9 מיליון איש, אף חברה אפילו לא מסתכלת בכיוון שלך מבחינת השיווק העתידי. מסתכלים לשווקים של 200 מיליון, של 300 מיליון, לא ל-9 מיליון. אז נערכנו בזמן, חתמנו בזמן, ניהלנו מסע ומתן בזמן. דבר שני זה קופות החולים שלנו והצוותים הרפואיים שעושים את העבודה הזאת, זה העיקרון, הרי שמגיעים לכל מקום.
מה עוזר לך שאם אתה בסמי אופר או בטדי או, או בארנה בתל אביב תקים מרכז? זאת אומרת, זה, לא כולם יבואו לשם, אתה צריך להגיע למושבים ולקיבוצים ולעיירות, וזה מה שקופות החולים עוזרות לנו לעשות. והדבר השלישי, זאת מעורבות של ראש הממשלה בשלבים הקריטיים, כשהיה מדובר באמת כבר במועדי ההספקה, העבודה שנתניהו עשה היא פשוט, אתה יודע, פשוט לא תאומה. והחוזים בעקבות זה באמת השתנו לטובה, הוקדמו המשלוחים, והדברים האלה אפשרו לנו להגיע למצב הנוכחי, באמת להיות ככה מושא קנאה של מדינות רבות, וזה מה שאני עונה. חלק מן הדברים מנסים ליישם, כמו שאמרתי, הגעה לנקודות יותר קטנות, חלק, מה לעשות, מי שאין לו מערכת בריאות כמו שיש לנו, אז גם לא יצליחו ליישם את זה, אבל אני חייב לומר שאני מאחל לכולם מאוד בהצלחה. אני לא רוצה להיות איזה אי ירוק בתוך ים אדום בסוער. אנחנו רוצים שגם במדינות אחרות המצב ישתפר בטובה, שנוכל גם לנסוע, גם להביא לכאן תיירים. צריכים איפה שיכולים גם לתת עצה טובה ולעזור. תגיד השר, אנחנו לפני בחירות, ואם אני מסתכל על הסיפור שלך כשר בריאות, אפשר לומר עד לרגע זה הצלחה גדולה? זה תפקיד שהיית רוצה להישאר בו? בהחלט, יש עוד המון דברים לעשות במשרד הבריאות. אני מאוד לא אוהב את הלוטו-טוטו הזה לפני הבחירות, באיזה תפקיד אתה רוצה להיות, ומה אתה כן, אבל אתה יודע, עם מסתכל על תוצאות. כשהוא מסתכל על תוצאות, הוא גם מצביע בהתאם. 100%, אני חושב שבאמת המצביעים, האנשים שלנו, כן, כשיתחילו להשוות מי בעצם עשה את העבודה ומי כתב ספרים, אז הדבר הזה הוא ברור לגמרי. ומי גם אמר שלא יהיו חיסונים וזה הכל מוכרים אשליות, והמשפט האלמותי לא יהיו חיסונים בינואר, כן? אז באמת לא יהיו חיסונים בינואר, היו חיסונים כבר בדצמבר. אבל יחד עם זאת חייבים לזכור שזה שאנחנו מאוד מצליחים, זה בזכות מערכת הבריאות, אבל צריך לעשות שמות הרבה דברים. ואני לא מתעלם מן העובדה שעדיין, אתה יודע, באותן קופות חולים, לקבוע תור לאיזה רופא מומחה בפריפריה, לוקח פי 4, פי 5 זמן מאשר במרכז הארץ. וזה שעדיין אותם בתי חולים שהתמודדו יפה עם המשבר, עדיין במחסור של כוח אדם, גם של רופאים, גם של אחים אחיות, את הדברים האלה התחלנו לטפל בהם, הכל על רקע הקורונה, הוספנו תקנים, מנסים להוסיף כל מה שאפשר תקציבית, אבל יש עוד המון משימות, לכן גם כשיעבור המשבר, אם ייפול בחלקי להמשיך בתפקיד, אני חושב שיש עוד המון משימות לאומיות, זה לא שאתה יודע, עשיתי את שלי ואני יכול לנוח. כן, יש עכשיו דיונים לגבי הדרכון הירוק, מה כן ייכנס פנימה, מה לא ייכנס, האם המסעדות ייפתחו ובעלי דרכון ירוק יוכלו להיכנס למסעדות. אתה יכול קצת לחדש בנושאים האלה, מה הצפי שלך? אולי אני אחדד את הדברים של ארז, השר אדלשטיין. אנחנו יודעים שסנקציות לא יהיו, אולי גם מה הטבות שיהיו למי שיחזיק דרכון ירוק? לא, יש הטבות. דבר אחד שכבר אפשר לומר בביטחה, שמי שיש לו מה שנקרא תעודת מתחסן או תו ירוק, עדיין הכל שם זמני, אנחנו פותרים אותו מבידוד. זאת אומרת, גם אם היית במגע עם חולה מאומת, או גם נגיד חזרת מחול, מדינה אדומה, אתה פטור מבידוד, כי בעצם אתה כבר לא נמצא בסכנת מחלה. אנחנו בודקים עכשיו איך, גם קיימנו דיונים עם ראש הממשלה כבר על הנושא הזה פעמיים, בודקים עכשיו מה המקומות במשק, בתרבות, בחברה, שדרכון ירוק רלוונטי לגביהם ומה לא. למשל, אני אגיד לך עיקרון מאוד פשוט, דברים שהם ספונטניים, חנות רחוב. ברור שאתה לא תגיד לחנות רחוב, תכניס רק מישהו עם דרכון ירוק. זה לא דברים שניתנים ליישום. לעומת זה, תיקח בקצה השני, נגיד, תיאטרון, שלשם, ממילא, אתה מזמין כרטיסים מראש, קונה כרטיסים מראש, כמה ימים מראש, אז שם בהחלט אפשר לומר שרק מי שבא עם דרכון ירוק, או לפני שכולם התחסנו, עם, נגיד, בדיקה קורונה בתוקף, בדיקה שלילית בתוקף של שלושה ימים אחרונים או יומיים אחרונים,
יכול להיכנס. אז מה במערכת החינוך? אז מערכת החינוך שיש מורים, שיהיה כמה מורים שמסרבים להתחסן? תראה, מערכת החינוך צריכה גם לקבל את ההחלטות בעצמה, לא צריכה עצות שלי. ברור לגמרי שמורים התחילו להתחסן, אני מקווה שהרוב המכריע יתחסנו בימים הקרובים, אנחנו מקווים לראות אותה הענות שהייתה בכלל הציבור. אם יהיו חוכמולוגים שלא רוצים להתחסן, מסיבות עקרוניות, אני לא מדבר, נגיד, מישהו שסובל מאלרגיות קשות, תמיד יש מקרים כאלה, לא רוצה, אתה יודע, לצאת ולהאשים את כולם. אבל מי שבא לו עקרונית לא להתחסן, כאלה ששולחים לי עכשיו ווטסאפים שאתה כמו מנגלה ואתה היטלר ואתה צריך למות ו... תיזהר על עצמך ועל המשפחה שלך. אז האנשים האלה, א', אני ממילא לא הייתי נותן להם לגשת לילדים שלנו, אבל צריך לעשות את הבחירה הנכונה. אני חושב שמשרד החינוך יכול כאן, יחד אפילו עם הסתדרות המורים, עם כל הגופים, להפליט שאנשים האלה, שיחפשו עבודה אחרת. מה זאת אומרת? במיוחד במצב הזה שעוד לא מחסנים את הילדים שלנו, למה הם צריכים לבוא ולסכן אותם? לגמרי. שר הבריאות יולי אדלשטיין, תמשיכו בעבודה הטובה, תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה. והמשך בוקר שקט. כל טוב, תודה רבה לך. כל טוב. אז כן, ארז, אתה יודע, שצריך לפרגן, צריך לפרגן. אנחנו גאים, מאושרים. אתה רואה כל שנייה, בבריטניה תראה את הכותרות על ישראל, בגרמניה, בשוויץ, באוסטרליה. כותרות על ישראל, ישראל, ישראל. אני לא זוכר מתי דיברו כל כך הרבה על ישראל. בכל העולם, אתה יודע, כבר זה מצחיק שאנשים צריכים להגיע לאיזה מקום קבל חיסון, הם שואלים למה בישראל ואצלנו לא. נכון, והם מתקשרים לפה, הם מתקשרים לשר הבריאות, לבקש המלצות, לבקש את ה... להבין מה הדרך, איך עושים את הדברים, שמה זה מדהים, ושוב, השר דיבר על זה בנקודה השלישית שלו, צריך להזכיר את זה בנקודה הראשונה. ראש הממשלה, וגם פרופסור ברבה שמר את זה, שאלו אותו, למה אנחנו ראשונים? איך זה שאנחנו ראשונים? הוא אמר, כי ראש הממשלה לקח את זה כפרויקט אישי שלו, והתקשר ודאג ולחץ ועשה הכל בעצמו, כמו שאנחנו אומרים, הוא עסוק רק במשפט שלו, כן, כמובן. אני אגיד את זה ככה, אתה יודע מה? כן. אתה יודע למה זה קורה? ואתה יודע, כל המקשקשי שופרות, אתה יודע שזה ממש, אפילו לידי זה לא עובר. תראה, ראש הממשלה פשוט פעל פה להצלת עם ישראל. אין הסבר אחר. כן. כי אם הוא היה רוצה להציל את עצמו, שאני לא יודע ממה יש לו כל כך להציל את עצמו, אתה יודע, יש לו תמיכה רחבה, כל ההגדרה הזאת להציל את עצמו, ממה? הרי המשפט הזה ירד בסופו של דבר, כל הקשקשת הזאת, היא לא יכולה לעבור בלי אישורים, וגם הבוקר עוד כותרות, נכון, שסיפרת כן. לי שגם בתיקן, אבל עזוב, בוא לא רוצה לערבב את הדברים האלה, אבל יכול היה ראש הממשלה לעסוק גם כן, אני יודע מה, בכתיבת ספרים, או ב... יאללה, כולם עובדים, נחלק לכם כסף, ואתה יודע, כחול לבן היו זורמים איתו, כי כשמחלקים כסף אי אפשר להגיד לא, והוא היה יוצא הכי גדול שבעולם. היה עושה בחירות, ואחר כך פה אנשים מתים על ימין ועל שמאל. והוא בחר לעשות בדיוק, בדיוק את ההפך מכל היגיון פוליטי, נקרא לזה כך. והוא הלך על הדבר החשוב הזה, שאנחנו חיים לפיו. כל המציל נפש אחת מישראל, מלא עליו הכתוב, כאילו קיים עולם מלא. אז ראש הממשלה מקיים פה המון עולמות, ומציל חיים, ולא יעזור שום דבר לכל הקשקשנים. השורה התחתונה, עם ישראל, ישראל צועדת ראשונה בעולם בהצלת חיים. אתה יודע, תמיד אנחנו רצים למקומות להציל ברעידות אדמה ובכל מיני דברים כאלה, אנחנו מצילים את העולם, והנה אנחנו מצילים גם את עצמנו הרבה לפני כולם, ובצורה באמת מעוררת כבוד. אז באמת תודה רבה לכל מי שעוסק במלאכה, מראש הממשלה ומטה, מערכת הבריאות, רופאים, אנחנו רואים, אתה רואה את הריקוד של הרופאים, אתה יודע מה זה הריקוד הזה? הם שמחים לעבודה הקשה שלהם יש תוצאות. ככה זה שאתה רוקד, שאתה מרגיש שהעבודה הקשה שלך, הנה בתוצאות. אני רואה את הריקוד שלהם, ואני חושב על ריקודים אחרים, וזו שאלה האמת שרציתי לשאול את השר. אוגה, כן, הבנתי לאיפה אתה הולך. רציתי לשאול את השר, אבל באמת שלא רציתי, אתה יודע, ללכלך את הרעיון הכל כך יפה. לא, אתה יודע, זה זרם טוב, זה זרם טוב. לא הכל צריך להיות פוליטיקה. בדיוק, ומה גם שהתשובה שלו הייתה ברורה, אבל אתה רואה דווקא אתמול בלילה, והיום לפנות בוקר, שוב את ה... הפגנות, האזויות בבלפור, ואנשים בלי מסכות. אתה רואה את האנשים, רובם הגדול,
בלי מסכות בועז, ואת יודע מה, עזוב את הכמה עשרות שנמצאים שם, זה שהתקשורת מהדהדת את זה, תקשורת מסכות, השמאל, זה תתרגל, תקשורת השמאל, תתרגל, נכון, תקשורת התעמולה, אני קורא לה, כן, תקשורת התעמולה, נכון, יפה. אתה צודק, ברגע שהם מראים את זה, והם מראים את כל אנשים בלי המסכות, זה מה שמפורר את הלכידות החברתית בועז, ואחר כך גם מורים לא רוצים להתחסן, ואלה לא רוצים לשים מסכות, ואלה לא מקיימים את הוראות הסגר, זה מפר את הלכידות החברתית. כמה עשרות שם לא מעניינים אותי. קרולין בנק דייל כותבת, רק בישראל קשה לאנשים לפרגן, בושה וחרפה. אלה קומץ, קומץ, אנחנו מפרגנים, עם שלם מפרגן. אנחנו רואים את זה בכל מקום, גם ברחבי הרשת. אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד נמשיך. פוליטיקה ועוד ועוד ועוד. חזרנו חברים, האולפן הפתוח, בהמשך, ממש בעוד זמן קצר, אנחנו נראה לכם סרטונים לפנות בוקר בבלפור. פשוט לא יאמן. הרגע קיבלנו, עכשיו עובדים על זה, אתם תראו את זה אחר כך, לא נתפס, אבל לפני זה אנחנו רוצים לומר בוקר טוב לחבר הכנסת אופיר סופר. הציונות הדתית, בוקר טוב. בוקר אור. בוקר אור, אופיר. אז צריך לומר, האיחוד הלאומי תקומה, נכון? מה שהיה בתוך ימינה, עכשיו עם בצלאל סמוטריץ', המפלגה החדשה. אומרים מפלגת הציונות הדתית, ואנחנו מתכוונים שככה יראו, הרשימה תראה בהתאם, סדר היום שלנו הוא בהתאם, אנחנו מדברים על סדר... משבר הקורונה... לצד הטיפול במשרד התחבורה, אפשר לדאוג גם להתיישבות. לא, אבל אני אומר, אני איתך, אני זורם לגמרי, אני גם בעד מפלגה כזאת, שלא תטעה. אני רק שואל, אז מה, אז קודם לא הייתם ציונות דתית? הייתם בתוך מפלגה שלא עניין אותה הציונות הדתית? לא, אני חושב שהאיחוד הלאומי עבר תהליך, אני זוכר את התקופה שבה... אני מדבר על ימינה. אני מדבר בתור מזכ"ל, וכן, ואנחנו חושבים, צריכה להיות מפלגה ציונית דתית, לצערי. אני אומר לצערי ולשמחתי, זה משהו שהציבור רוצה מפלגה ציונית דתית. זה משהו שיש בו צורך, תמיד זה היה, תמיד זה היה בכנסת, וזה צריך להיות גם עכשיו. עכשיו, אם היא תהיה נוכחת בכנסת, אז היא תהיה נוכחת בכנסת. אם היא לא תהיה נוכחת בכנסת, אלא תהיה איפשהו בפגוז האחורי, אז אתה יודע, זה רק להגיד כאילו שיש. כן. תגיד לי, אופיר, אתה ראיתי שכתבת ש... מה שביבי עשה לבנט, בנט עשה לבצלל. למה התכוונת? אני אמרתי את זה ברעיון. זה צוטט בשמך, אוקיי. כן, אמרתי את זה ברעיון אצלכם בערוץ 20. למה התכוונת? אני הייתי לומר שלבוא ולטעון שסוגיות מסוימות הן כיסולוגיה, ולא למעל מסע ומתן כמו שצריך, ואחר כך, וכשהדברים הרציניים עומדים על הפרק, אז... אתה יודע, היינו בסיבוב הזה עכשיו, סיבה שלא נכנסנו לקואליציה, כי לא רצינו להיות חלשים בקואליציה בכחול לבן הזה. ואותו דבר, הסיפור הוא מאוד מאוד דומה, אז בוא לא נשתמש באותם כלים שאנחנו מכירים אותם היטב. אבל אם אני אשתמש, חבר הכנסת סופר, במשפט הזה שלך, מה שביבי עשה לבנט, בנט עשה לסמוטריץ', אני פשוט... רגע, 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 רק במילה, אני אמשיך. זה מה שסמוטריץ' עשה ועושה לבן גביר. אני חושב שהבארתי למה הכוונה כאן. אתה שואל אותי, אני חושב שאם אנחנו רוצים בסופו של יום להיות מפלגה שמייצגת את כלל הספקטרום, אז אנחנו רוצים שכל הספקטרום הציוני דתי יהיה שם. זאת אומרת, אתם רוצים את בן גביר בתוך הרשימה הזאת? אני אומר שאנחנו צריכים שיהיה ספקטרום מספיק רחב כדי שאנשים יוכלו להצביע עליהם. אני שמעתי את... את ברדוגו מסביר את זה אתמול בגלי ישראל, ושמה בהקשר של בהקשר שלנו, ואני חושב שהדברים הם... כן, אבל עזוב, ברדוגו זה לא אתה, ברדוגו זה לא סמוטריץ'. אני שואל באמת, חבר הכנסת סופר, אני שואל ברצינות, בן גביר, אתם תפנו אליו, אתם מעוניינים שהוא יהיה ברשימה, מה בעיה להגיד כן או לא? בועז, אז אני עונה ברצינות, אני לא מנהל משא ומתן דרך התקשורת, זה דברים שאני לא אוהב שעושים לי, אוקיי?
אני אומר שהרשימה... אבל זה לא מסע ומתן, זו שאלה האם אתם מעוניינים שעוצמה יהודית תחבור אליכם, זה לא שאלה, זה לא מסע ומתן, אתם לא הגעתם עוד למסע של מקום 2 או 4 או 6 או ריצ'ראץ', אני שואל האם אתם מעוניינים שבן גביר, אתה יודע, יש לו מצביעים שרוצים לדעת. אז אני אומר את זה בצורה פשוטה, אנחנו צריכים שיהיה לנו ייצוג כזה, שהספקטרום הרחב של הציונות הדתית יצטרך להיות בו. איך זה יקרה? לומר את האמת, אני לא מתעסק בזה, כיוון שזה, אתה מבין שאני אחד מחברי הכנסת. כן, טוב, אתה יודע, אתם מתחמקים כולכם מהשאלה הזאת, גם סמוטריץ', גם אתה וזה. לא, אני חייב להגיד לך, כי אתה יודע, אי אפשר להגיד, יש עוד אופציות. יש, האופציות הידועות, יודעים למי יש מפלגה ומי קם. אין למחר מפלגה שתקום אחרת. זה או שאתם רצים איתם, או שאתם לא רצים איתם. אין אופציות אחרות. ואתם לא עונים על זה, אתה יודע, זה באמת שאלה שרבים מהם, ואני חייב לומר לך באמת, אני חייב לומר לך על המהלך הזה שאתם עושים, יש לא מעט תגובות חיוביות, מי שעובר אל הרשת החברתית, אנשים שוקלים להצביע, מין מפצון כזה. אני אומר לך, אין ספק שיש בזה צורך, ואין ספק שזה דרך נכונה, אם היא תישאר כזאת ולא תחבור בסופו של דבר לבנט בעניין הזה. אבל לא, עדיין, אני... כל אלה שכותבים רוצים לדעת. אני אומר כזה דבר, מפלגה ציונית דתית תמיד הייתה, חשוב שתהיה. הפנים והשחקנים שיהיו במפלגה הזאת, אם יהיו כאלה שיוכלו... שהספקטרום הרחב של הציונות הדתית יוכל להצביע לה. איך זה יהיה? מי? מה מומו? אתה מבין שבתור אחד שאמור להיות חלק מהרשימה, יש פה גם כן... אני לא נמצא בלופ הזה. תראה, בוא, שמעתי גם... אני משחרר את היושב-ראש שלי מה... אני לא נמצא בלופ הזה. כן. תראה, בוא, אז אני שמעתי גם את בצלאל מדבר, ואתה יודע מה? משהו אחד הם כן אומרים. הם לא פוסלים את בן גביר כפי שבנט פסל אותו, וזה, אתה יודע, לא פוסלים... לא נכון, לא אמרו גם את זה. שאלתי את סמוטריץ' אם הוא פוסל את בן גביר, הוא לא ענה. לא, הם לא פוסלים, הם לא אומרים אני פוסל אותו, הם לא אומרים הוא לא איתנו. אני אמרתי את הדברים בצורה ברורה. הרשימה הזאת תצטרך להיות מייצגת את כלל הציבור, מקסימום שאפשר ללכת איתו, וכשנרגיש את זה, הבנתי לסולם הערכים שלנו ולקהל המצביעים. כן, אופיר, אני מבין שכרגע מחכים בעצם ליום שלישי הקרוב לתוצאות הבחירות בבית היהודי, כי אם ניר אורבך נבחר, אז הוא הולך עם בנט, ואם חגית משה נבחרת, אז היא הולכת אולי איתכם. לשם מחכים כרגע כולם? ברור. אני לא יודע אם לשם מחכים. אני חושב שבסוף חיבור של הבית היהודי... בצורה כזו או אחרת הוא יכול להיטיב. לומר את האמת, אני לא יודע להגיד כמה זה... במספרים. בדיוק, כמה זה במספרים, אבל במהות הדרך היא ברורה. אנחנו רוצים מפלגה ציונית דתית שתייצג את כלל הציבור הדתי-לאומי. איך תקבע הרשימה בעצם? מי קבע את הרשימה? הרי זה יהיה מרכז הייחוד הלאומי, אותם 130 חברים, או שבצלאל יושב ואומר, אני רוצה את זה וזה וזה, איך זה ייקבע? אני באמת לא יודע להתייחס לסוגיה הזאת כרגע. לנו היו בחירות אצלנו ברשימה באחד מהסבבים הקודמים, ואני לא יודע לומר איך זה ייקבע כרגע. אני רוצה לסיום לשאול אותך, חבר הכנסת אופיר סופר, יש סיכוי שבכל זאת בסוף תרוצו יחד עם בנט? אני חושב שזה נגמר. נגמר. נגמר, אנחנו ראינו שהפערים הם גדולים מדי, הסדר יום הוא אחרת, ולכן נראה לי שזה נגמר. אגב, אתה יודע, אופיר, בסקר שהיה אתמול, אז... ביחד עם הבית, לבד אתם לא עוברים, ביחד עם הבית היהודי או עם עוצמה אתם לא עוברים, ביחד עם כולם אתם עוברים, למרות שלדעתי ככל שתתקרבו לאחוז החסימה ותעברו אותו, אתם תקבלו קולות גם מליכודניקים לדעתי, שירצו שתעברו. תגובתך? אני רוצה להגיד משהו לגבי סקרים. אתה יודע, סקרים במדינת ישראל זה דבר נזיל, לגבי מפלגות קטנות, זה הרבה יותר, הרבה פחות משמעותי, כיוון שמי שמכיר, אנחנו מדברים שם על מספרים קטנים ובודדים, כשאתה סוקר בכלל הציבור, ולכן לפעמים זה שני אנשים שאמרו באותו יום כך, ולכן הסקרים הם מאוד, החלטת להם את הכבוד, יהיה להם אלה, כן, אתה עושה סקרי עומק אצלך הפנים. חבר הכנסת אופיר סופר, תודה, באמת תודה לך על הדברים, המשך בוקר שקט, אנחנו נרוץ להפסקה קלה ומיד נשוב.
האולפן הפתוח, חזרנו, אתה יודע, זה מסוג הכתבות, ארז, שאתה יושב ומסתכל וצוחק, וזה מה שקרה אתמול באולפן, כשאני ואראל סגל הסתכלנו על הכתבה הזאת של מוטי קסטל מדהים. הוא פשוט ניפץ או פוצץ את הבלון הזה, שמסתבר שמדברים עליו הרבה שנים בציבור החרדי, כי ראינו לפי המון המון תגובות ועוד תגובות על זה ועל זה, וזה לא נגמר. וזה על מם קרמלי, מם קרמלי, הכתב הבכיר, העורך, מה שמשוייך מן הסתם בדרך כלל, אם לא תמיד, אני לא יודע לומר את זה, למנחם גשייד, האיש הבכיר והחזק הזה, כך מגדירים אותו בציבור החרדי, כולם חוששים אפילו לדבר. עד אתמול מוטי קסטל פוצץ את הבלון הזה של הכתבות המועתקות, פשוט לא יאמן. בואו נראה את הכתבה. ראיתי את זה, הייתי בהלם. לאחרונה ובעקבות תוכנית עובדה, עלה שמו של מנחם גשייד לכותרות כמעורב בקנוניה בת איווך לכאורה בין עורך דין אריאל רוט לגורם כלשהו במטרה להקליט קרובי משפחה של שופטי נתניהו. אולי לא כולכם מכירים את שמו, אבל גשייד הוא עסקן ואסטרטג הלוחש על אוזנם של לא מעט פוליטיקאים. את כוחו והשפעתו צבר גשייד, בין היתר, מכוח תפקידו כפרשן הפוליטי הבכיר ועורך בעיתון המודיע. את הטור המרכזי לשבת הוא כותב כבר שנים רבות תחת השם מם קרמלי. לפני מספר שבועות יצא לי לקרוא. הנה דוגמה. הנקודה היא שבה נתניהו ניצח את גנץ, עלולה לסמן גם את רגע הסדק שלו כראש הממשלה כבר 12 שנה ברצף. פשש, טקסט מופלא. הבחנה מעניינת. כך כותב ירון אברהם, בן 12, יומיים קודם לכן. איזה צירוף מקרים מדהים. בואו נמשיך. וואו, ממש מילה במילה. אפילו הסוגריים אותו הדבר. וגם סימני הפיסוק. מעניין איך יצא להם לכתוב אותו הדבר בדיוק. טוב, אולי זה חד פעמי. אז המשכתי לקרוא. החלטה אחת כבר גמלה בלבו של גנץ. כל עוד הוא יושב ראש המפלגה, כחול לבן לא תתמודד עצמאית בבחירות. מעניין. ממש עבודה עיתונאית למופת. העיתונאי שלנו מקושר. האסטרטגים של גנץ מתדרכים אותו ומספרים לו את צפונות ליבו של גנץ. רק ש... שוב זה נשמע מוכר. אחד לאחד, מתי תוכפלד, ישראל היום, 24-12, יום קודם לכן. יש מצב שגשייד פשוט גונב טקסטים שלמים, לא, לא? רעידת האדמה לא נובעת מהערך האלקטורלי שעבד לליכוד, אלא מהמשמעות הפוליטית. אם אלקין יכול, כל אחד יכול. מסך הברזל נשבר. אוי, אתרה גרמן. אלקין מסתובב כבר 14 שנים במסדרונות הכנסת. רגע, זה 14 שנים או 24 ברצף? טוב, בטח המקלדת נלחצה לו בטעות. לימור לבנת, מתי תוכפלד, וואו, הוא ממש אוהב את הבן אדם. רגע, למה אנחנו סתם יוצאים עליו? הנה פה, הוא דווקא כן מצטט לרגע את מתי תוכפלד. אז למה לא לספר שגם זה מתי תוכפלד, וזה, וזה? בעצם, מה מסתבר? דרה גרמן, יוסי ורטר, יוסי ורטר, דפנה ליאל, רותם שטרקמן, וואו, בטור שלם של שרה ליבוביץ' דר במגזין ליברל. בואו נמשיך עוד שני עמודים. חני עמית, אורן אזולאי, אמנון הררי, המון המון ירון דקל. ועוד קצת, משה גורלי. טוב, הטור הזה לא מקורי בכלל. זה אמנם הרבה עבודה לעבור על כל אתרי החדשות, לדלות ולגנוב משם את קטעי הטורים הפוליטיים, אבל יודעים מה? אולי מנחם שלנו היה עסוק. באמת, הגיע חמישי בלילה, לא הספיק לרשום טור פוליטי, במידר הגיעית החליט לקבץ את הטורים, כי בואו, אי אפשר להשאיר את קורי המודיע הנאמנים ללא טור פוליטי לשבת. והם גם בטח לא מכירים את הטקסטים השונים, וגם בינינו. למי מאיתנו לא יוצא כל בוקר לגנוב טקסטים מכל כך הרבה אנשים? אז הלכנו שבוע אחורה. אוי, חגי סגל, מנחם רעת, מוסי ורטר, יובל קרני, דל שלב. אז חיכינו שבוע. אולי מנחם שלנו יחזור בתשובה? אלוף בן, יוסי ורטר, יוסי מלמן, יוסי ורטר. אז, האם בעיתון המודיע לא מכירים את המשנה באבות, כל האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם? או שם לא שמו על גזל, או להבדיל לזכויות יוצרים? או שמה לעיתון המודיע לא כל כך אכפת, והם סבורים שמן הסתם מי שקורא המודיע פחות קורא הארץ. או שאולי עורכי העיתון המכובד לא יודעים או חושבים שהכתב הבכיר שלהם בעצם כבר שנים ארוכות אוסף תורי דעה משלל הכותבים הפוליטיים בארץ, ועושה שירות נהדר לקוראים בקיבוץ גלויות אל מקום אחד.
רק חבל שהוא לא טורח לצטט אותם בשמם. אוי, נראה לי האוי הזה של מוטי קסטל עוד יעד רבות. אני, את התגובה של גשייד אנחנו צריכים לתת. ככל שאתה בטוח, כך נמסר למוטי קסטל שלנו אתמול, ככל שאתה בטוח בעובדות, תשדר מה שאתה רוצה. ככל שאני מכיר את העובדות, אנקוט בכל צעד וסעד, חוקי, כדי להגן על שמי הטוב. ולא תעמוד לכם זכות טיעון של תום לב. בין השאר תזדקקו להוכיח שתמיד אני, מנחם גשייד, כותב את הטור מם קרמלי, ואני מודיעך שזה טור של קרוב ל-20 שנה באותו לוגו, ולא כל שבוע אני כותב אותו. עכשיו אני רוצה סתם לשאול, מעניין מי יגיש את התביעה נגד ערוץ 20, מם קרמלי או גשייד, וחבל שהיא לא תוגש גם, כי זה מעניין באמת לראות שם את הדברים האלה. מה שכן, אני חושב שהראשי תיבות מם קרמלי, המם חף הזה, זה מעתיק כתבות. זה ככה, יותר מתחבר מאשר הקרמלי. ותשמע, אני אגיד לך מה, אני רוצה לקחת מהתגובה של גשייד, שאגב, אמרתי את זה, אני זוכר אותו מילדות, אני חושב שאזור יליד 70, 71, 73, משהו, אזורים האלה, אני 69, אני זוכר אותו כאן, אם אני לא טועה, פינת רחוב ארלוזורוב רמז, שם הוא היה גר, זוכרת גם את אביו, אז אני מכיר, אבל לא ברמה אישית, מעולם לא הכרתי ברמה אישית, אבל ברמה הזאת, שאני רואה את הכתבות האלה במודיע, בושה וחרפה, זה לא היה עובר בשום מקום אחר בעולם, ואני חייב להגיד לך, כשאני קורא את הסייפה של התגובה שלו, וזה הדבר הכי מדהים כאן, אני לא יודע איך לא יורד שם במודיע לאסימון, או שכנראה הם לא מסוגלים לעשות יותר מדי בגלל עניינים פוליטיים, אבל נעזוב את זה, גור, חסידות גור, עזבו. אבל הוא כותב ככה, אני מודיע לך שזה טור של קרוב ל-20 שנה באותו לוגו, ולא כל שבוע אני כותב אותו. כלומר, מה שאומר גשייד, לא רק אני מעתיק. עוד כמה. זה מה שהוא אומר, אם זה נכון. כי יש שם הרבה עתקות, אז אם זה לא רק אני, אז מה, במודיע כולם מעתיקים? לא יודע, גשייד, התגובה הזאת היא לא חודדה. כנראה היא לא חדה כל כך, כי אולי היא לא מועתקת. לא יודע. אני ראיתי איזו תגובה. קודם כל ראיתי את התוכנית, ראיתי את הכתבה הזאת בזמן אמת, וישבתי בהלם מול המסך, לפעמים עם חיוך, לפעמים בלי, אבל זה היה הלם מוחלט. ראיתי תגובה של אתרה גרמן, שגם היא מצוטטת בכתבות האלה. היא טעתה במספר שנים באיזה עניין מסוים, והוא תיקן את הטעות שלה. זאת אומרת, הוא מעתיק, מתקן את הטעות, וממשיכה לה קטע. הגיבה לציוץ או משהו. טוב, נו. אבל תשמע, אתה יודע, אני באמת לא אוהב לדבר על אנשים, מי שמכיר אותי, לא אוהב להתעסק בדברים כאלה, אבל זה צורם. במיוחד שהאיש הזה היה קשור בתחקיר הזה בעובדה, ואת הגרסה שלו, כל מה שקשור אליה, ואז אתה רואה להאמין, לא להאמין, אז צריך להביא את הדברים האלה לשולחן. מי שעוסק המון, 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 המון בעסקנות, ובאמת מקושר מאוד ומשפיע מאוד, אז צריך לדעת בציבור החרדי שמה שאתם קוראים, כנראה הרבה מהדברים שאתם קוראים מגשייד, או ממם קרמלי, זה בעצם לא מה שהעיתון כתב, אלא אוסף של חומרים מאחרים. קצת נעלבתי שלא ראיתי מבועז גולן, אבל אולי נתחיל לעשות פרשנות. כן, תורי פרשנות יותר, וגשייד, בבקשה. תהיה קצת, הם קרמלי. אבל אם חלילה... אנחנו מאותו העיר, תהיה קצת פרגון. אבל בוא, אז אם חלילה תהיה לך טעות שהוא יתקן גם. כאילו, כמו שהוא עשה לאתר. כבר אומר שיש לי טעויות. אם חלילה, אמרתי אם חלילה תהיה, לא, חלילה. מתחשבן, טוב, בוא נעבור לקובי פינקלר שלנו, בוקר טוב. בוקר טוב, אתה זוכר את מם קרמלי המפורסם? כן. כן, כן, כן. אני זוכר גם עמוס קרמלי, אתה יודע, זה כבר שלו, היה פה... כל הסדרה שלו, הספורטאים הצעירים. כן, היום סדרו אותך, היום אתה לא השגריר הטורקי. היה סדרת הספורטאים? כן. היום כן. אני לא השגריר הטורקי. תשמע, אז, כן, בוא נתחיל סוריה. קודם כל עם מה שקורה בצפון, כן. כן, אנחנו מדברים על הצפון היותר רחוק הפעם, ארבע פעמים בשבועיים האחרונים. אנחנו מדברים על מקרים שבהם מיוחסת תקיפה לישראל. ביום ראשון האחרון דווקא אישרו את זה בצבא עם פרסום הקרוזים שדיברנו עליהם כאן וחשפנו כאן עם המח"ט הסורי. אבל הלילה הזה, תקיפה מאוד משמעותית, בועז והצופים, כאשר מדובר ב-18 יעדים בו זמנית.
אני שוב מדבר על המספרים הללו כי מספרים אדירים, במרחק של קרוב ל-1,300 קילומטרים, מאותם אזורים של H1 ו-H2, אותם אזורים שפחות או יותר שוגרו אלינו במלחמת המפרץ הראשונה, שזה קורה בדיוק היום לפני 20 שנה, הלילה הזה פועלת שמה לפחות מדינה אחת, לפי הדיווחים שיש בעדי, שתי מדינות כאן חברו יחדיו, ואני לא חושב שמדובר בשוודיה ודנמרק יחדיו, והם תוקפים יעדים של המיליציות האיראניות. עכשיו צריך להבין, מיליציה איראניות זה לא איזה חבורה של כמה שבאבניקים שיושבים על הגדר, של 20-30 איראנים או 30-40 עיראקים, והם מארגנים שם חמולה. מדובר פה בחטיבות שלמות, כל מיליציה כזאת, תרגם אותה לגדוד ולחטיבה, הם מתבססים אט אט באדמתה של עיראק, כי הם רואים שהאדמתה של עיראק שסועה או קרועה, אין בה שום יכולת ממשלית באמת. הם מנצלים, מי שניצל את זה, גם את הימים האחרונים של ממשלו של נשיא ארצות הברית היוצא טראמפ, וגם את העובדה שהאיראנים מנסים בכל דרך גם להתגרות וגם לפעול במרחב הזה, כשהם רואים שהם לא מצליחים דרך נמל התעופה הבינלאומי של דמשק, כשהם רואים שהם לא מצליחים דרך הים, הם מנסים להעביר שיירות דרך היבשה בגבול עיראק, סוריה, אז הלילה זה בהחלט פעולה מוצלחת, מי שלא עשה אותה, לפחות אני מדבר על דיווחים של 5 הרוגים איראנים, לפחות על 10 פצועים, והדבר החשוב ביותר זה השמדתם של כמויות משמעותיות של אמצעי לחימה שבסופו של דבר היו מכוונות נגדנו. כן. אפשר שאלה שאתה לא חייב לענות עליה, אני אגיד לך מה... תשמע, אתה יודע, אתה מכיר את הנושא הזה, צנזורה, מותר, מה אסור, מה פה, מה שם. אבל תגיד לי מה סורים... הרי הצנזורה היא בשביל הסורים, שלא יגידו מתקף. מה, הם לא רואים מאחד מגיעים המטוסים? א', אני אענה לך את זה בצורה ישירה מאוד. לא, אנחנו בעידן מאוד טכנולוגי. סתם כדוגמה, לא של הלילה. יכול מטוס היום F-35 לעמוד ליד קפריסין ולשגר את הטילים הללו? יכול מטוס F-35, החמקן הזה, לעמוד הרחק הרחק מגבול ישראל או מדינה אחרת, גם מצפון לטורקיה, גם באזור אזרבייג'אן, ולשגר טילים למרחק של 2,000 קילומטרים? זאת היכולת גם של המטוס הזה, זאת גם היכולת הטכנולוגית שהשתפרה מאוד בשנים האחרונות, אז לכן זה יכול להגיע מאזור, זה יכול להגיע גם, אתה יכול לעמוד מעל רכס לבנון ולשגר משם, וישנם בהחלט מתנגדים גם לחיזבאללה ולאיראנים בלבנון, צא לך למדינות אחרות, אני אלך קצת יפליג טיפה, יש לנו הסכם שלום עם אבו דאבי עכשיו. מה רב שאותם F-35 שהאיחוד האמירויות אמורים לקבל, אחד מהם יזדנב לו גם איזה מטוס זר. או, דוגמה שלישית, ישנם כמה וכמה נוסעות מטוסים של האמריקנים שמשייטות בימים הללו במרחב הזה שבין ישראל לבין איראן, כולל B-52 שסיפרנו עליו כאן, שחלף רק בשבוע שעבר פעמיים מעל שטח ישראל, והרי לך התשובה. היום קשה מאוד לדעת, כי באמת ההסוואה, אתה יכול לקבל את זה מכאן, פתאום זה מגיע לך מהכיוון השני, ואתה לא יודע את זה. דוגמה של הקורונה, פתאום אתה לא יודע מאיפה זה בא. קובי, תקיפות כאלה מסיביות, או תקופה כזאת של תקיפות, בעצם דורשת איזושהי הכנה דיפלומטית, אתה יודע, לרוסיה יש אינטרסים בסוריה, יש את הקואליציה נגד איראן שבין השאר הביאה וסייעה לתפור את הסכמי השלום עם מדינות המפרץ. תקיפות כאלה צריכות הכנה דיפלומטית בינלאומית? הן צריכות, אבל כבר נעשו מזמן. יש לנו הבנה, אם זה מיוחס אלינו. אבל נאמר שזה לא מיוחס אלינו, ונאמר שכן מיוחס אלינו בשתי התשובות. הנה, ההבנה הדיפלומטית הבסיסית היא שהאיראנים אין להם מה לחפש לא בעיראק ולא בסוריה. זה מקובל, בתשובה לשאלתך המפורשת, גם על האמריקנים וגם על הרוסים, לחלוטין מקובל. כלומר, כל מה שתעשה עכשיו מקובל, כמו שיש דברים שמקובלים שלא תעשה, יערג ועל יעבור. כך ישנם דברים ברורים. האמריקנים אמרו, אנחנו לא מוכנים לנוכחות איראנית בעיראק. הרוסים אמרו, אנחנו לא מוכנים לנוכחות איראנית בסוריה, כי יש להם אינטרסים. הם רוצים לשקם, הם רוצים את כל הכסף. ואז המגרש שלכם, תעשו מה שאתם רוצים. אנחנו לא מפריעים לכם. מדינה אחרת יכולה להפריע. לכן השיקול הדיפלומטי כבר הסתיים לו מלפני הרבה מאוד זמן. כרגע נותר רק כמובן המידע המודיעיני, שהוא דורש הרבה מאוד עבודה. להגיע ללילה אחד
בין 1:10 ל-1:30 לפנות בוקר, כאשר מספר של מטוסים, לא אחד, תוקף במרחב הזה 18 יעדים ואיכותיים מאוד, זאת צריכה להיות הרבה מאוד עבודת הכנה, וברוך השם שיש חילות מודיעין משובחים, לא יודע למי עשה אותם, אבל יש חילות משובחים ביותר באזור המזרח התיכון. עד כמה ממשל ביידן שרוצה אולי לקחת אותנו בחזרה להסכם הגרעין ולמקומות אחרים מממשל טראמפ, יכול לשנות גם את התמונה הזאת של ההגנה שלנו מפני התפשטות איראן בסוריה? הוא יכול, כיוון שעצם העובדה, וזה במשך בדיוק לשיחה של אתמול, ברגע שממשלו של ביידן ילך לכיוונים אחרים, אז יכול להיות שההיתרים והפעולה החופשית תהיה הרבה יותר מוגבלת. כרגע זה לא קורה, כי ברגע שבשבוע שעבר נותן מפקד היורוקום, המפקד האזור המרכז, כמו שנקרא, פיקוד המרכז, האמריקני שיושב בגרמניה, אישור גם למטוסי ה-B-52 לחלוף מעל ישראל ומעל האזור, ובהתייעצות עם הרמטכ"ל האמריקני, אז עדיין יש פתיחות. ישנה הבנה מאוד ברורה בין הדרגים המקצועיים לבין הדרגים הפוליטיים. ביידן לא מתעסק עם דברים כאלה. ישנה מאוד קשרים הדוקים. גם הסיפור שסיפרתי אתמול כאן, גם בבוקר וגם בלילה, בערוץ 20, על הפגישות של יוסי כהן, זה חלק מהסיפור, זה חלק מהמרחב. ברור שיוסי כהן לא בא לשתות קפה בוושינגטון רק לשעתיים שלוש, והוא יודע שבעוד שבוע בשלוש של ביידן ייכנס ויטרוף לו את הקלפים. העובדה שמנצלים עכשיו היא פשוט יותר נוחה. אבל עם ביידן זה יהיה סיפור אחר, נצטרך לשקול יותר, נצטרך לבקש יותר, נצטרך לקבל תיאורים, שר חוץ חדש, שר הגנה חדש, ראש CIA חדש, וויליאם ברנס חדש שדיברנו עליו אתמול, כל האנשים הללו יצטרכו להוכיח להם מחדש, קובי, ולתת להם את כל המידע שאיראן מסכנת לא רק את שלומה, אבל גם את שלומה מזרח התיכון כולו. קובי פינקלר, מודים לך מאוד על הדברים, ואני חייב לחזור ולומר שהשתקת אותי קודם יפה, אהבתי, אז המשך יום שקט, יש לך עוד יום מעניין היום, אנחנו נתעדכן עליו בהמשך, תודה רבה לך. נכון, רבה. תודה. יופי, יש דילי, זה נותן לנו זמן ללגימה ככה תמיד זה. טוב, אנחנו ארז נרוץ למבזק חדשות, הפסקה מבזק חדשות, אחר כך עם עוד שעה, מה זה מעניינת? חבל על הזמן, מיד. האולפן הפתוח, בוקר טוב, חזרנו לשעה השנייה שלנו כאן בערוץ 20, אולפננו בקריות. תשמעו, אני רוצה שתראו איתי, אני אתן לכם ככה גם לשמוע את הקולות, גם לראות, תכניסו לכם לראש, אנחנו מדברים על 5:30 הבוקר בירושלים, סמוך למעון ראש הממשלה בלפור, צמוד למעון, וגם שכנים רבים שגרים שם, יש שם בני 90 שאנחנו מכירים, צעירים, תינוקות, מבוגרים, כל מה שאתם רוצים, 5:30 בבוקר, מדינת ישראל, שימו לב מה היה שם, 5:30 בבוקר. אנחנו שומעים לפני 8 חודשים ככה, לפני שנה
בושה וחרפה משטרת ישראל. בושה וחרפה משטרת ישראל. מה אתם עושים בדיוק? על מה אתם מקבלים מסכורות? מה אתם עושים? חוק הרע, שמעתם? על חוק הרע, שמעתם שם במשטרת ירושלים? או שגם אתם בעד הפלת השלטון? אחרת אין הסבר לתמונות האלה. אנשים רוצים לישון. אנשים רוצים לישון. לא מספיק התקופה הזאת של נגיף הקורונה? לא מספיק. ראש ממשלה שעובד שעות נוספות סביב השעון כדי להציל חיים, רוצה לישון איזה שעתיים בלילה, לא אכפת לכם? או שאתם גם בהפלת ראש הממשלה, בעד ההפלה הזאת? אין הסבר אחר. מה אתם עושים בדיוק משטרת ירושלים? לא אכפת לכם שם מאלפי תושבים שרוצים לישון? לא אכפת לכם? 5:30 בבוקר, זה כבר התחיל ב5 אגב. לא אכפת לכם? אין הסבר לביזיון ולחידלון הזה שלכם. משטרת ישראל, תתביישו לכם. הכל, הכל באשמתכם. זה לא יכול להיות ככה, לא יכול להיות ככה. התושבת הזאת כמעט בוכה, אם לא בוכה. 5:30 בבוקר אנשים רוצים לישון. מה יש לכם? מה עובר עליכם? למה אתם לא מטפלים בזה? רוצים להפגין? יש שעות. יש חוק הרעש. גם בגץ לא מאשר את זה. מה יש לכם? תתביישו לכם, משטרת ישראל, הבוקר הזה, משטרת ירושלים, הבוקר הזה אתם בושה וחרפה לעם ישראל. אתם לא ממלאים את העבודה שלכם, אתם לא מבצעים אותה. לא יעזור שום דבר, אין תירוצים. 7 עצורים, 5 עצורים, חרטבונה. זה מה שאתם עושים. דבר כזה לא יכול להיות. לא יכול להיות בישראל. ראש ממשלה שצריך לישון איזה שעתיים ליד הבית שלו, מסכן. מה זה הדבר הזה? אתם פוגעים, משטרת ישראל, אתם פוגעים בהצלת חיי אדם. כי אנחנו עסוקים היום בחירום, בהצלת חיים. אתם רואים מה קורה כאן בישראל, מצליחים להוביל. אבל אתם, משטרת ישראל, הורסים. מה אכפת לכם? בוא נהרוס לפני הבחירות, נעזור להם להרעיש. אולי תוסיפו גם צ'קלקות ברקע, תוסיפו לרעש. אתם בושה וחרפה, משטרת ישראל. אין לי משהו אחר להגיד, ארז. האמת גם לי לא בז, אתה... לא יודע, כל מילה, אתה יודע, כמו שאומרים השופטים, אני מסכים אחרי פסק דין מנומק היטב. אז גם אני אומר שאני פשוט מסכים לכל מילה שלך. אתה רואה שם את השוטרים, אתה רואה את הניידות ברחוב. אתה יודע... אתה שומע את האישה בוכה, היא בוכה, היא רוצה לישון. כל יום, כל יום, כל היום, זה טירוף. אגב, הם היו גם בלילה, הם הגיעו בלילה. אנחנו ראינו את זה ב5:30 בבוקר, אבל הם גם היו בלילה, הם הגיעו מלפידים בלילה, והם עשו שם רעש, ואתה יודע, בוא, אז אתה מדבר על המשטרה, ושוב, כל מילה שלך אמת. האנשים האלה, אתה יודע, אני לא רוצה להגיד בטלוויזיה מילים לא יפות, אבל האנשים האלה, זה התת רמה של אתה יודע, של התחתית, של התחתית, של התחתית, ואני באמת מנסה למצוא מילים ראויות. לכו הביתה, יש עוד מעט בחירות, שימו את הפתק שלכם בקלפי. יש פה באמת, כמו שאמרת, בועז, ראש ממשלה שמביא אותנו למקומות הכי טובים בעולם בכל התפקודים, ותראה מה קורה פה, זה הזוי. כן, אתה יודע מה, זה כבר לא קשור עם ראש ממשלה או כזה או אחר. משטרת ישראל לא רק שהיא לא עושה את העבודה שלה, בזה שהיא לא עושה, היא מעודדת גם את המשך הרעש ואת המשך המצור על התושבים שם. פשוט משגעים להם את השכל. טוב, אנחנו, רגע, ארז, נמצא איתנו לקו בועז העצני, ואני רוצה ככה קצת גם להירגע מהסרטון המרתיח הזה הבוקר. לא שעם בועז עצני אני ארגע עכשיו, אבל סיפור אחר. בוקר טוב, בועז. בועז לא בחור מרגיע. בוקר טוב, בועז. בוקר טוב. כנראה שמשהו בשם בועז הוא לא בסדר. לא אצלי, לא אצלו. אבל כן, אז הנה, פתחנו עם חיוך, חזרנו לחייך קצת. באמת הרתיח אותי הסרטונים האלה. אנחנו אולי נדבר על זה עוד בהמשך, ארז. אני מבין על מה דיברתם, על הרעש של המפגינים נגד נתניהו? 5:30 בבוקר. עזוב, שירישו עוד 5:30 בבוקר. מה זה הדבר הזה? יש שם תושבים. יש ראש ממשלה, אתה יודע, זה לא משנה מה דעתנו עליו, אתה יודע, בכלל, זה לא משנה, בעד, נגד, בכלל לא משנה. בן אדם עובד עכשיו, מנסה להציל את המדינה הזאת מקורונה, צריך לישון את השעתיים בלילה. צריך משהו. צריך להבין פה משהו, הרי מי שקבע, התירוץ להפגנה זה דחיית הדיון, נכון? עכשיו,
המדינה, גנץ, שר המשפטים, אף אחד לא השבית את מערכת המשפט ולא נענה לבקשות של פרקליטי נתניהו לדחות את הדיון. מי שדחה את זה זה השופטים עצמם. הם דחו את זה. עכשיו, אז נגד מי ההפגנה הזאת? לא נגד נתניהו, כי הוא לא הצליח לדחות, לא נגד המנגנון, אלא נגד השופטים, כי השופטים הם לא שדחו. כלומר, זה מתחבר למה שאמרה פרופסור רות גביזון, זיכרונה לברכה, שנתניהו אין סיכוי לקבל משפט הוגן. הנה בדיוק הנקודה הזאת שאתה נוגע בה, ואני ככה אומר קצת בציניות, אולי זה אפילו ברצינות יתרה. מעניין אם מקבלים תוספת שכר על שעות של 05:30 בבוקר, זה קצת לפני שעות העבודה. טוב, אני רוצה, בועז, לדבר איתך קצת על הנושא של מה שקרוי המאחזים. תעשה לנו קצת סדר, מה קורה פה אצלנו? תראה, מה זה המאחזים האלה? המאחזים האלה הם תוצאה של התחייבות ישראלית בתקופת אוסלו לא להקים יישובים חדשים. ממשלת רבין לא רק שהיא חתמה על אוסלו וכנראה נתנה התחייבות לא להקים יישובים חדשים, אלא שהיא גם החליטה לא להקים בכלל בארץ יישובים חדשים. אמרו זהו, גמרנו, עשינו, אפשר לעשות וי על כל נושא ההתיישבות. ככה הם אמרו, זאת הייתה המדיניות שלהם, וזהו. הגיע נתניהו ב-96, ומי שהיה שר התשתיות, נדמה לי, המציאו אז את השם הזה, שר התשתיות, היה שרון. שרון, לאורך כל הקריירה שלו, חוץ מאשר תקופות הנסיגות, גם מסיני וגם מעזה, הוא היה האיש שדחף להתיישבות, קבע את המיקומים, קבע את המנוע של ההתיישבות, המנוע של האסטרטגיה הזאת בכלל. עכשיו, הוא מתוך ממשל נתניהו עודד את הקמת המאחזים, מימן אותם, הקים תשתיות, סיפק הכל מתוך הממשלה, יחד עם המתיישבים, מנוע, כמו שאנחנו יודעים, איזה בולדוזר הוא היה. עכשיו, למה הקימו מאחזים? כי הייתה התחייבות לא להקים יישובים, אז המילה מאחזים היא התחכמות. בתכלס מדובר או בשכונות הרחבה ליישובים קיימים, או יישובים חדשים לכל דבר ועניין, שרובם הגדול הוקמו על ידי, למעשה על ידי המדינה. כי המדינה מימנה את זה, המדינה סיפקה תשתיות, ולמעשה זה היה המשך ההתיישבות תחת שם אחר. עכשיו, אותו שרון הפך להיות ראש ממשלה, היה לו את כל התיקים וכל זה, הוא בשלב מסוים הסכים לתוכנית, חתם לתוכנית מפת דרכים, שזה הפעם הראשונה שישראל הסכימה להקמת מדינה פלסטינית. מפת דרכים גרועה מאוסלו, שיהיה ברור, באוסלו אין אזכור למדינה פלסטינית, למרות שזאת הייתה הכוונה, אבל זה לא מופיע בהסכם, אין אזכור להסרת יישובים, אין אזכור לירושלים, ובמפת דרכים יש אזכור למדינה פלסטינית, פעם ראשונה, איך אומרים, רק הליכוד יכול, ויש גם אזכור למסירת ירושלים. ועל זה חתם שרון כראש ממשלה. עכשיו, והוא התחייב להוריד את המאחזים שהוקמו בתקופתו כראש ממשלה אחרי מרץ 2001. שאז הוא נכנס להיות ראש ממשלה, מדובר ב-20 וכמה יישובים. עכשיו, הוא התחייב לאמריקאים. תמורת לזה הוא קיבל מכתב מבוש שאומר שאת הגושים הגדולים ישראל יכולה להשאיר. כן? המכתב הזה הוא לא שווה כלום מבחינה חוקית אמריקאית, כי בתי הנבחרים לא חתומים על זה, זה סתם איזשהו כתב לגיטימציה לא מחייב. אובמה באמת התעלם מזה, זרק את זה. עכשיו, ואז אנחנו עם מאחזים, ובשנת 2004, כששרון קורס תחת כתב אישום, טיוטת כתב אישום על שוחד שהוכנה לו בפרקליטות, הוא מכריז על ההתנתקות, מה שנקרא, נסיגה מעזה, פירוק כל היישובים שם,
נסיגה והכירה, יותר נכון רק הכירה של 4 יישובים בצפון השומרון, זה מה שנקרא תוכנית ההתנתקות, ולאחרי שהוא עשה את זה, ובאמת זה הצליח לו, ביטלו לו את כתב האישום הזה, ביטלו את זה. וכחלק מהקמפיין הזה של ההיטהרות שלו בפני הפרקליטות, הוא הולך וממנה את טליה ססון לכתוב דוח על המאחזים. עכשיו צריך להבין מה זה. אנחנו מכירים גם את הדוח שלה, כן, ארז. כן, בואו נעבור רגע להיום בו, אז אנחנו יודעים שיש לנו את המאחזים, אנחנו רוצים להסדיר אותם. אני רוצה אבל רגע להתייחס לשתי הערות שאמרת על הליכוד, רק הליכוד יכול. קודם כל, אתה יודע, מצד אחד, יש הרבה יישובים חדשים בארץ ישראל. לשם, למשל, זה יישוב חדש, אז זה... דוגמה לא טובה. הוא כאילו שכונה של עלי זהב, אבל הוא יישוב חדש. דוגמה לא טובה. רגע, בוא תן לו לשמוע, אומר דוגמה לא טובה, כן. דוגמה לא טובה, כי לשם זה מקום שקיבל את האישורים שלו בתקופת בגין או שמיר, נתקע בגלל פשיטת רגל של היזם וחודש לפני כמה שנים. כך שזה לא, לממשלת נתניהו שהתחילה ב-2009 אין יד ורגל בעניין הזה, אולי צריך להודות להם שהם לא הפריעו, אבל לא על זה מדובר. על כל פנים, זה מקום שאושר מזמן, וסך הכל הפרויקט חודש, וזה לא דוגמה כן, לכלום. כן, אבל אתה יודע, אבל הבנייה נעשתה, ויש עוד יישובים שנבנו כשכונות, אבל הם יישובים בעצם, אתה יודע, זה קריצת עין, אנחנו אומרים, לא. בונים, נתניהו בונה, אנחנו בוכים, הוא עושה, זה מין משחק כזה. של תפקידים. שורה תחתונה לא בונים, בואו, לא בונים כלום. התשובה היא לא נכון, הממשלה מפריעה. נתניהו זורק עצמות, נתניהו מוכרת, נותן את אותו צ'ק כמה פעמים אחרי שהוא חוזר כמה פעמים, בפעם הרביעית הוא תופס, אבל בינתיים עברו 10 שנים, ויש את זה בכל מיני מקרים ובכל מיני דוגמאות. תראה, לנתניהו יש זכויות גדולות ויש גם נקודות שחורות. הנקודה השחורה הכי גדולה של נתניהו זה אי ניצול 4 שנות טראמפ לחסל את העניין הפלסטיני. כי הבעיה הפלסטינית היא בעיה אסטרטגית. יש כאן גוף שקיבל לגיטימציה בינלאומית, שהוקם עקב הטעות הקטסטרופלית של ממשלת רבין, שהוא גורם חדש בשטח, מעמד של מדינה בדרך, וכל לגיטימציה שהוא מקבל זה על חשבוננו. משחק סכום אפס. זה או הם או אנחנו. כי הוא דורש את הארץ מאיתנו. כן, אבל... בוא רק... עכשיו, לקצר בזמנים, איך מחשבים רק את הרשות הפלסטינית הכי טוב, מציפים את השטח ביהודים? זה בדיוק מה שלא נעשה ב4 השנים הללו. כן, אני רוצה רגע באמת לעבור איתך לנושא אחר לגמרי, כל הנושא של מדיניות המשטרה מול גנבים, בדואים, כל מה שקורה, בקצרה. רק לסיום, הרי עכשיו על הפרק עומד, בשבוע האחרון, לפני שהענן השחור של הדמוקרטים בארצות הברית נכנס, עומד אישור המאחזים, כלומר החלטת ממשלה שאומרת שאנחנו הולכים להסדיר אותם, פלוס הקצאת משאבים למינהל האזרחי לבצע טוב. את ההכשרה הזאת. אנחנו על הבדואים וכל זה נדבר בהזדמנות אחרת, כי זה בדיוק מה שרציתי להרוויח ולקחת לי את הדקה הזאת, אז בועז העצני, באמת תודה רבה לך על הדברים והמשך בוקר שקט. אנחנו חברים נצא להפסקונת קצרה, מיד נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, אתמול היה איתמר בן גביר מעוצמה יהודית בסיפור המרכזי, בואו נראה חלק מהדברים שלו. מי נכנס? מספר 2-3 ברשימה, כמה? לא יודע, בינתיים אני לא יודע. יש כאן מי שממנה... שלום לעורך הדין, איתמר, יש אנשים שלא מכירים אותך, אני יכול להציג אותך? בוודאי, שאלה בוודאי. זהו עורך דין, איתמר בן גביר. אתה גם צריך לקרוא את זה, אני מבין. כן, אני לא כל כך מכיר את האיש. לא מכיר את השם. והוא חבר... עוצמה יהודית, כן. עצמאות או עוצמה? עוצמה יהודית, כן. עדיין לא בציונות הדתית. אולי תשנה לעוצמה יהודית. אנחנו לא בציונות הדתית, הבנתי. צריך להיות עם צבע מסוים כדי להיות ציונות הדתית. אתה אמרת, אני לא חושב, זה מפלגה הציונות הדתית. טוב, דבר איתנו ברצינות. היו גישושים מצד בצלן? לא היו שום גישושים, ואני אומר כאן, באולפן שלכם, בצורה הכי חד משמעית, צריך שיהיה חיבור, חיבור גדול.
חיבור עם בצלאל, וחיבור עם נועם, וחיבור עם אלי ישי, וחיבור עם כל הגורמים שיכולים להוביל, כי יש הזדמנות, יש הזדמנות, וכי אחרת לא תהיה ממשלת 61. אני קורא מכאן לכל הגורמים להפגין אחריות, להתחיל לדבר, לנהל מסע ומתן קצר, מהיר, אפשר לעשות את זה. אני מזכיר שבמועד א' עשינו חיבור, לדעתי לא מספיק רחב, אבל עדיין היה שום הבית היהודי, והיה סמוטריץ' והיו אותנו. אני מזכיר לכם מה אנחנו ויתרנו בשביל החיבור הזה. אני חושב שאפשר לנצח, לעשות חיבורים טובים ולהצליח. היה כאן אתמול בצלאל סמוטריץ', שאלנו אותו אם הוא לא פוסל אותך, הוא פשוט התחמק מתשובה. שאלנו כמה פעמים, התחמק מתשובה, ואני רוצה לספר לך משהו שאני יודע ממנו, ואנחנו מפרסמים אותו כאן לראשונה, הראל. סמוטריץ', התכנון הראשוני שלו, בשלבים של התוך שבועיים, שבוע וחצי, זה לסגור עם נועם. אתם לא בכיוון כרגע. אני קודם כל מאחל לבצלאל הצלחה שיסגור עם מישהו רוצה איך שהוא רוצה. יש שני דברים שאנחנו יודעים. אם הוא יפנה לך דקה 90. אבל נגיד ככה, יש שני דברים שאנחנו יודעים. א', נקודת המוצא שלי שהוא בסופו של דבר חוזר לבנט. זה הערכה שלי, ככה אני מעריך. הרי לא הוא ולא בנט לא צירפו, לא עשו כאן איזה שהם צירופים, הכניסו דמויות חדשות. ולכן אני מניח שבסוף יהיו כאן שתי מפלגות. המפלגה של בנט ובצלאל ומפלגה אחרת. לגבי נועם, לא נועם, אני חושב שדי ברור היום. אתה יודע, 84 אלף קולות שקיבלנו במועד ב', 20 אלף קולות שקיבלנו במועד ג', זה בכלל לא משנה. ה-20 אלף, ה-84 אלף, זה משהו שיכול להציל את המחנה. אז לכן אני מעריך שמי שרוצה להקים חיבור גדול... הנה, יש לך טלפון, אולי סמוטריץ' מתקשר אליך. מרזל. אוקיי, הבנו את העניין של החיבור הגדול. שמי רוצה... אני שואל, תראה, אתם תוכלו להסתדר, או שהאדם הרע ביניכם הוא במקום כזה שאין מצב שאתם יכולים כאילו לשבת ביחד? תראה, קודם כל... יש דם רע, צריך לומר. א', אתה צודק. תראה, במועד א', היינו ממש... נופת צופים. צוימת חמד. לא, ברצינות, העוזרים שלו באיזשהו שאלה, אמרו לי, תשמע, אתה נותן יותר מדי מחמאות לבצלאל בתקשורת. הייתה כימיה טובה. לצערי, היה דם רע מאז. אני שם הכל מאחורה. אבל מצד שני שיהיה ברור כאן, זה לא שאני יושב ומחכה לטלפון של בצלאל, אני עובד קשה, אני עובד על חיבורים. אתם רצים בכל מקרה. בוודאי. לא, לא מעניין אתכם כלום, גם יש לך חיבורים אחרים, יש דברים מעניינים. כן, כן, כן. תפנק. אתה תקבל. לא, עכשיו, תן איזה משהו. אנחנו, יש מעורבים בזה רבנים. מעורבים בזה... לא, אבל הוא שואל חיבורים, הוא שואל מפלגות. אז אני אומר, מעורבים בזה רבנים, מעורבים בזה כל מיני זרמים, אנחנו רוצים להציג חיבור גדול, ואנחנו נציג חיבור גדול. אנחנו לרוץ עוצמה יהודית ודאי שרצה, בעזרת השם, בחיבור כמה שיותר גדול. אז בואו נסכם רגע ככה. אומר קודם פה, בואו עורך דין איתמר בן גביר, שהוא קודם כל אומר בכלל בצלאל עושה פה, ובנט הם פה עושים פה סיבוב, והתחברו ביחד. זה לא השתרתי, זה סיבוב או נכון? אני אמר, לא סיבוב, הם עושים פה... יותר עדיני. מסע ומתן. בסוף זה יסגר בחזרה. זה סיבוב, הם אומרים לציבור מפלגה וזה. אומר בבי, בנקודה בי, אומר, תראה, אם אני לא פוסל, כלומר, לא פוסל, דם רע, מה דם רע, הם ייתנו לנו את מה שאנחנו רוצים. לא, אני לא רק לא פוסל, לא הבנת אותי, אני קורא. אני קורא, אני חושב שזה צו השעה. אני אגב חושב שכל מה שבצלאל היה צריכים באולפן כאן, ומתראיין ואומר דברים נכונים. הציונות הדתית צריכה להציג מפלגה, המפלגה צריכה שתהיה לערכים, ויש אג'נדה, ויש עניין של ממשלת 61, ואין דבר כזה לרוץ עם לפיד ועם כל מיני כאלה. הכל הוא צודק. אני רק אומר שבסופו של דבר, אם תהיה כאן מפלגה של בנט ושל גורמים אחרים, אנחנו נריץ מפלגה שכוללת חיבורים טובים, שתהיה בית גם לציונות הדתית, גם אגב לא רק לציונות הדתית. אנחנו לא רק מגזרים. אני מדבר לכולם, אני מדבר לשכונות, אני מדבר לעיירות, לערים, אני מדבר לעם ישראל, ואני חושב שאפשר להצליח. כמעט שכנעת אותי. כמעט. אתה כבר לא יודע למה להצביע, אתה בזמן. אני לא יודע, יש פה כל כך הרבה אפשרות הצבעה. לפחות נשארת בימין. אבל יש לי, אתה יודע, שמאלני בלב, אבל בימין בעזה. אתה יודע, מה לעשות, זה הנשמה שלי. הוא יודע את זה, ואיתמר יודע. משומה. טוב, עורך דין איתמר בן גביר, עוצמה יהודית. חן חן. תודה שבאת לאולפנינו, ושיהיה, כמו שאנחנו אומרים לכולם, מי שמשתתף בבחירות, שיהיה בהצלחה. אני לא אומר לכולם. אני אדם מנומס, הוא מכיר אותי הרבה שנים. טוב. ארז, במילה. במשפט קצר, בדקתי לפני מועד א', המצע המדיני של עוצמה יהודית והמצע המדיני של האיחוד הלאומי, אותו מצע בדיוק בועז, זה הכל. כן, טוב, אנחנו רוצים להדרים, לעיר שאני מאוד אוהב, צריך לומר, אמנם אני גר בקריית אתא, אבל מאוד אוהב בדרום את באר שבע, ראש העיר רוביק דנילוביץ', בוקר טוב לך. אהלן בועז, בוקר טוב.
בוקר טוב. אז תשמע, קודם כל, באמת, אתה יודע, היום אני מפרגן להרבה מה... באמת יש מה לפרגן לבאר שבע ולעבודה שלך שם בעיר. אנחנו רואים גם בשלות החברתיות, הציבור מרוצה. אי אפשר להחשיד אותי במין, אני לא מצביע בבאר שבע, אבל אני אומר את דעתי, העיר באמת התפתחה בצורה מדהימה בשנים האחרונות, וזה כל כך חשוב למדינת ישראל שעיר בדרום תפתח ככה ותתפתח ככה. אני רוצה לשאול אותך לפני הכל, קודם כל המצב בקורונה, מצד אחד אנחנו מחסנים בצורה נפלאה יחסית לכל העולם, וזה שפו גדול למערכת הבריאות, לראש הממשלה וכולם, ואני רואה שגם בבאר שבע אתם עושים לא מעט פרויקטים בנושא הזה, וגם מצליחים עם הנושא של החיסונים. נכון, ראשית תודה רבה. בסוף זו עבודת צוות, ברגע שאתה יודע לייצר שותפויות, גם עם הממשלה, ויש חשיבות מאוד גדולה שהמדינה באה עם העוצמה שלה, עם משרדי הממשלה השונים, ועובדים ביחד בשיתוף פעולה, בסנכרון, אז אפשר לעשות הרבה מאוד דברים טובים. הדבר השני זה הקהילה. העוצמה שיש בקהילתיות, לרתום את האנשים. לדוגמה, היו אצלנו חולי קורונה שלשמחתי החלימו. רתמנו אותם להיכנס למחלקות של הקורונה במרכז הרפואי סורוקה, ולסייע, להוריד את העומס מהצוותים הרפואיים שעובדים באמת סביב השעון. רתמנו בני נוער, צעירות, צעירים, סטודנטיות וסטודנטים, על מנת שיתעניינו באנשים המבוגרים, באנשים העריריים, שידאגו למחסורם. הפרויקט 60 פלוס שלנו, פרויקט שכנים שכנות, הרבה מאוד פרויקטים שנולדו מתוך הקהילה, שאנשים הבינו. זו שעה שהיא לא פשוטה ברמה העולמית, הגלובלית, והגיע הזמן שכל אחד יעשה מעשה כדי לעזור לחברה, לעיר שבה אנחנו חיים. כן, אתה אם אני לא טועה, נכון, 13 שנה כבר ראש עיר, אם אני לא טועה, 2008, נכון? נכון מאוד. אוקיי, אז זה כבר לא מעט שנים, אתה כבר רץ שם, והציבור בוחר בך שוב ושוב, ואני רוצה לשאול אותך, כי אחד הפרויקטים שלך, אני יודע, אני זוכר שדיברת על זה, על לחזק את העיר כמטרופולין. מה הפעולות שאתם עושים בעניין הזה, או שהקורונה אולי גם קצת עצרה את התנופה? נכון מאוד. בוא, אז אני בכל הזדמנות מתבטא ומצהיר, אני לא ראש עיריית באר שבע, אני שליחה של מדינת ישראל בנגב. הרי כל מיזם, כל פרויקט, כל תוכנית שאנחנו מפתחים כאן בבאר שבע, הוא פרויקט מטרופוליני. זה יכול להיות קריית הספורט, אז היא מטרופולינית. פארק נחל באר שבע, זה פארק מטרופוליני. בית החולים השני וקריית הביוטק, זה מטרופוליני. פארק הייטק, קריית הסייבר, רובע החדשנות, זה מטרופוליני. זה בעצם שואב וממגנט אוכלוסייה מכל האזור, זה גם נותן תעסוקה, גם נותן שירותי בריאות חיוניים. אזורי תעשייה שלנו, גם מעסיקים את כולם וגם מייצרים הזדמנויות ליזמים. תחבורה, עכשיו אנחנו מפתחים, הרכבת המהירה, הרכבת הקלה שאנחנו יחד עם ממשלת ישראל יוצאים איתה לדרך. כל הדברים האלה הם מטרופולינים. באר שבע חזקה, בסופו של דבר תשליך על המטרופולין כולו. אני מזכיר לכולנו, הנגב מהווה למעלה מ-60% משטח מדינת ישראל, אבל חיים בו פחות מ-9% מאזרחי מדינת ישראל. ופה צריך להיות החזון הישראלי החדש. כולנו צריכים להתחיל להסתכל על שנת 2048 בעזרת השם, ולהגיד איך אנחנו רוצים שמדינת ישראל תיראה, האם כולם רוצים לחיות במה שקרוי אזורי הביקוש, או שאנחנו יוצרים עוד מטרופולין אטרקטיבי של ידע שיהיה מגנט לפה צעירות וצעירים ומשפחות חדשות. זה הדבר, אני חושב, שהכי חיוני אסטרטגית לביסוסה של מדינת ישראל. רובי, קודם כל, אתה הצעיר הנצחי, אבל מגיע לך מזל טוב, נכון? אוטוטו יש לך יום הולדת אסטרטגי. זה נכון. אני מחליף קידומת בעזרת השם ב-24 לחודש. כן, מי היה מאמין? אתה יודע, אני חייב לספר לכם סיפור. באחד הביקורים הראשונים, כשקיינתי כראש עיר של הנשיא התשיעי שמעון פרס עליו השלום כאן בבאר שבע, זה היה מיד אחרי עופרת יצוקה, ועשינו יום שלם מהבוקר עד הערב, ופרס כמו פרס התיש את כולנו, היה באמת בן אדם שעם כל כך הרבה אנרגיות, ובין לבין קיימנו מסיבת עיתונאים, והעיתונאים שאלו אותו שאלות בנושאים מדיניים וביטחוניים וכלכליים וחברתיים, ואותי לא שאלו שום דבר, ואני יושב כמו אלה טוב לצידו ומסתכל עליו. לקראת סוף מסיבת העיתונאים, אחד מהכתבים המקומיים כמדומני רצה כנראה לשמור על כבודי, ואז הוא צועק מסוף העולם, כבוד הנשיא, מה יש לך לומר על ראש העיר הצעיר של באר שבע? מסתכל עליי פרס, מניח ידו על כתפי לאות חמלה, ואומר לי, אל תדאג רוביק, זה מום שיחלוף לך. והגיל הוא מום שחולף, וואלה, אני עד. פעם אני נשבע לכם, הייתי הרבה יותר צעיר.
תשמע, אגב, צעירים והדור הבוגר, אתה במשך תקופה לא קצרה המשכת להתייעץ עם יעקב טרנר, אתה יודע, נתת את הכבוד. הוא המליך אותו אם אני לא טועה, הוא הריץ אותו אז לעירייה בזמנו. חברים, אני מוכרח לומר לכם, אני משרת ציבור, אבל זה לא כאיזה הכרזה, זה לא דברים באלמה. אני קם מאוד מאוד בבוקר, רוצה לרוץ בעיר, 5:30-6, שאני חוזר לכאן, אני מתקלח למשרד, אני יושב על הכיסא... אתה עדיין חושב שאתה בפועל באר שבע, אני מבין. זה כדי לשמור קצת על הגיל הצעיר ועל הרוח הצעירה. אני יושב על הכיסא בכל בוקר, עוצם את העיניים לדקה קלה, ומדקלם את פסוק פרק קל"א, פסוק א' מתהילים. השם לא גבה ליבי ולא רמו עיניי ולא הלכתי בגדולות ונפלאות מני. להזכיר לעצמי, אתה רק משרת ציבור. קח את החיים האלה בפרופורציות. אתה לא נבחרת למלוכה, נבחרת לשרת. וברגע שאתה מסתכל על הדברים בצורה כזו, אתה כל יום גם סקרן, אתה מקשיב לאנשים, וגם אם אתה עושה טעות, לא בושה להגיד, טעיתי. אני להבדיל, רוביק, אני להבדיל לקח מהציטוט הנפלא הזה שלך, לשיר הזה של מי שזוכר, ואחרי ככלות הכל והתמונה, מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו, אתה בטח זוכר את זה בנושא הזה, ואני חייב להגיד לך, אני מת לדבר איתך גם על כדורגל, אבל זמננו קצר, גם אחרי אחת אחת שעשית על מכבי חיפה שלנו, אז אנחנו כן, נדבר גם על זה בדרך. תודה רבה, רוביק דנילוב. תודה חברים, יום טוב, שיהיה לכם בבשורות טובות, אמן. ביי ביי. טובות, אמן, אמן, אמן. ארז, תשמע, אני חייב להגיד לך, אתה יודע, מי שמכיר אותי יודע, אני אוהב לפרגן, אנחנו באמת חיים, עזוב, שים באמת את הדברים, שתמיד יש, אתה יודע, דברים שצריך לטפל ולסדר, אנחנו חיים במדינה נפלאה. תראה מה קורה בבאר שבע, תראה על איזה פרויקטים אנחנו מדברים. באר שבע, שפעם הייתי שם עוצר טרמפים לגבעתי, מדבר איתך ב-87, לקציעות, היינו עוברים שם. צהלים גם. אבל האנשים בבאר שבע נשארו אותם אנשים, זה אנשים חמים, טובים, אתה בא לשם כאילו משפחה. אתה הולך לקנות פלאפל, אתה לא מבין, כאילו משרתים אותך, כאילו, מה, הם עכשיו לא תאכל, חבל לך על הזמן. אתה מקבל רק, בזמן ההכנה, מה שאתה מקבל, עולה יותר מאשר המנה עצמה. אנשים באמת מדהימים יש בבאר שבע. רוביק, ראש עיר נפלא, ואתה יודע, אני לא מסתכל על ראשי ערים בחיים ברמה הפוליטית. זה לא מעניין. זה לא משנה מאיפה הם, ממה הם. פועלים למען העיר, והאיש... ואני מכיר אותו, אתה יודע, אני... כן. מה זה מכיר? אני מכיר גם כמו התושבים, אבל אתה יודע, קצת מדברים פה ושם. צנוע, אתה יודע, האיש הזה צנוע, לא יעזור כלום. כאילו, יכול להיות הכי הכדור רגלן ומוכר, והנה ראש עיר כבר 13 שנה, ובאר שבע זו חתיכת עיר. זה לא שאתה, אתה יודע, נמצא באיזה עיר שמסביבה עוד ערים, ואם אין פה איקאה, אז נוסעים לעיר אחרת. שם אתה צריך לנהל את הכל לבד, אחרת אין לך. זה עיר הבירה של הנגב, לגמרי. ואתה יודע מה, בועז? רוביק יכול היה לקבל שריון במקום ריאלי בליכוד, והוא אמר, אני איש של באר שבע, אני של הנגב, התפקיד שלי זה פיתוח הנגב, וזה כל כך שונה היום. אני חושב שתושבי באר שבע הרוויחו מהעניין הזה. לגמרי, זה כל כך שונה. ארז, במילה אחת, אנחנו גם אחר כך נהיה קצת בנושא כלכלה, ככל שהספיק לנו הזמן, במילה אחת, הפעילות הזאת של רוביק שם בבאר שבע, בכלל כל ההתנהלות, גם רוצה בית חולים, וכל הדברים האלה, ברמה הכלכלית, בסופו של דבר זה יצירת מקומות עבודה. זה יצירת מקומות עבודה, ורוביק צריך להגיד, הוא לא סתם יוצר מקומות עבודה, הוא יוצר מקומות עבודה של טכנולוגיה, יש שם חממות הייטק נפלאות בבאר שבע, אני מכיר חלק מהן ברמה האישית, אתה יודע, הוא אומר, רגע, אני לא סתם, אני לא מביא לפה רק מפעלי טקסטיל עתירי עבודה, אני רוצה פה הייטק, אני רוצה פה מקצועות מכובדים, אני רוצה לפתח את העיר הזאת, הוא עושה עבודה נפלאה, הוא... שוב, בשונה מראשי ערים אחרים, שאתה יודע, שמחפשים את הדרך לרמה הארצית, הוא יכול היה להיות שם, הוא נשאר בבאר שבע, הוא רוצה לפתח את הנגב, עושה עבודה נפלאה, כל הכבוד לו באמת, שכולם יזכו לראשי ערים כאלה. כן, רק נזכיר שמדי פעם, היינו לפני כמה ימים גם כן עם ראש העיר נעריה, אתמול כן. צוחחנו עם אלירן בחיפה, היום באר שבע, צריכים לעבור קצת לשמוע מה קורה בארצנו. כיף גדול. לנו... ארץ נפלאה, באמת, באמת, צריך לומר כן. את הדברים האלה, ואנשים טובים, הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד חוזרים. חזרנו, חברים יקרים, מצטרף אלינו איציק ישוע, שיעשה לנו קצת פרשנות כלכלית. בוקר טוב! בוקר טוב, בועז, בוקר טוב, ארץ.
אז בין חיתול לביטקוין לכל הדברים מסביב, אני חייב לומר שאני בתחום הכלכלי מבין, כמו שאתה יכול לנחש מה אני שותה עכשיו, לא תצליח, זה בערך ככה. אז ארץ צדוק, תנהלו שיח בבקשה. כן, אהלן ניציק, טוב, תשמע, קודם כל, פעם אחרונה שדיברנו נדמה לי שהביטקוין היה על 30,000, מאז הוא ביקר ב-40,000, ירד ל-33,000. תסביר לי, איציק, כמה ביטקוין צריך להיות שווה? 20,000, 40,000, ולמה? קודם כל, הביטקוין בסופו של דבר משקף את ההיצע והביקוש בשוק. השוק קובע אותו. יותר טוב, בוא נסכים שזה הרבה יותר טוב מזה שמדינה או גוף ריכוזי אחר יקבעו מחיר של מוצר. הכי טוב ללכת לשוק, שמוכר יחליט בכמה הוא רוצה למכור וקונה, בכמה הוא רוצה לקנות. מעבר לזה, לביטקוין יש ערך שהוא מעבר למחיר שלו בשוק, מעבר למחיר קנייה ומחירה. הביטקוין בסוף משקף הרבה ערכים אחרים, כמו לצורך העניין. פרטיות. אני מחזיק את הכסף אצלי, בארנק שלי. למעשה, אני הבנק של עצמי, ואני מעביר אותו למי שאני רוצה ברחבי העולם, לעסקים או לאנשים פרטיים, כל עוד זה במסגרת החוק כמובן. ואני כן, לא אבל אני אגיד לך... שלישי. יש כן. לזה רק שנייה, לזה יש ערך. אנשים מוכנים לשלם על זה הרבה כסף, במיוחד בעידן שבנקים היום מחליטים לפעמים בחלק מהמחירים עבורך, למי אתה יכול להעביר כסף ולמי לא. זה כן. משקף עוד ערך שלא קיים, שלא בא לי לביטוי רק במחיר. אבל איציק, אנחנו לא באייטם על פוליטיקה, אלא על כלכלה. אני שאלתי שאלה אחת, ענית לי תשובה אחרת. אבל שנייה, תכף נעבור, אני רוצה לדבר על הכלכלה בארץ, אז רק עניין אחד נוסף על הביטקוין, ונעבור לכלכלה הישראלית. אתה חושב שאתה פה עד מחר, כאילו בסדר, יאללה, תזרמו, קדימה. נעבור, נלך, נבוא, בסדר. בוא. איזה ערז. תשמע. אני, טוב, את יודע מה, אני פשוט לא מבין, את יודע, למה 20,000 או 40,000 או 5,000, ומה שאני אומר תמיד לצופים, חבר'ה, זה יכול לעלות ל-50,000, באותה מידה שזה יכול לרדת ל-5,000, מהסיבה פשוטה, כמו שאמרת, איציק, שזה נקבע לידי קונה ומוכר, ביקוש והיצע, אבל אין שום הסבר, אף אחד לא יכול להסביר לי אם הוא שווה 5,000 או 50,000. אני חייב להגיד לכם בהערה. גם אתה לא, כאילו... אני חייב להגיד לכם בהערה לשניכם. כן. כמה שאנחנו מדברים על הביטקוין, רוב הצופים שלנו בכלל לא יודעים מה אתם רוצים. יאללה, בואו נדבר על הכלכלה הישראלית. איציק, קיבלתי הרגע עדכון מלשכת התעסוקה ממש לפני שנייה. 57,000 דורשי עבודה מההידוק של הסגר, שזה בערך 50% מסך דורשי עבודה 110 כנראה דורשי עבודה מתחילת הסגר ב-27 לדצמבר. הרבה פחות מהסגרים הקודמים, אתה יודע, חברות עובדות, הייטק עובד, כולם עובדים מהבית, מהמשרד, זה לא בעצם סגר, אפילו עורכי הדין התירו להם לעבוד מה שלא היה בסגרים קודמים. נכון, איציק? זה לא באמת סגר. זה לא באמת סגר, אבל אולי זה גם מסביר אחר כך בדיעבד פעולות חכמות שננקטות עכשיו. דיברנו רק לפני כמה ימים, ארז, על העובדה שישראל בסך הכל המצב הכלכלי הוא טוב, אנחנו רואים את הגבייה ממיסים. הרי מה מדינת ישראל עושה? היא מבינה איפה נכון לשחרר למשק, איפה נכון לתת לפירמות לעבוד, לא ללחוץ אותם, לתת להם להמשיך להניע את הגלגלים שלהם כדי שיוכלו לייצר ערך ולקבל מיסים שהמדינה תוכל לחיות מזה. וזה בדיוק הסיפור פה כנראה. עם כל הרעש וכל הבלגן, המדינה, העובדה שאתה רואה הרבה מכוניות בכבישים, המדינה יודעת איפה לשחרר ובסוף כולנו מרוויחים מזה. ראית, שנה שעברה בסך הכל ההכנסה ממיסים ממס חברות ירדה במה? ב-1.7%? זה כלום. זה כלום לעומת מה שקורה במדינות אחרות בעולם. הסך הכל גם עכשיו יחסית מנהלים לדעתי בכל הנושא, בכל הנוגע למשק, את המדיניות נכון, רוב המשק פתוח. אתה שומע הרבה רעש, כי מי שעושה רעש, בסוף אתה יודע, זה אנשים מאוד מאוד קולניים, אבל מסקטורים מאוד מאוד קטנים. המספרים מדברים בעד עצמם, אתה צודק. תשמע, אתה יודע, בסך הכל, כמו שאתה אומר, זה בדיוק נכון. הרי מה מביאים? מצטלמים, פוליטיקאים מצטלמים ליד חנות פלאפל שסגרה, שזה באמת, אתה יודע, משפחה שאיבדה את מקור לחמה והכל, וצריך לעזור לאנשים האלה, אבל אף אחד, בוא, אז אתה יודע, אף אחד לא מדבר על חברות הייטק שנסגרו, אף אחד לא מדבר על מפעלים גדולים שנסגרו, מפעלים לא נסגרים, ממשיכים לעבוד, החברות הגדולות ממשיכים לעבוד, גם המשרדי רואי חשבון ועורכי דין הגדולים עושים עסקאות, ממשיכים לעבוד, איציק, היו גם הרבה הנפקות של חברות הייטק בבורסה, יש הרבה הנפקות מתוכננות גם ב-2021, אני יודע, עשרות הנפקות
מתוכננות ב-2021 בבורסה, זה מצב, זה ממש לא מצב של משבר. לא מבחינת הכלכלה הישראלית, יש לה מבנה מאוד מיוחד. תראו, אנחנו פשוט נכנסנו טוב כמשק, הוא לא יציב עם רגליים נכונות, שמבנה נכון ב-20 שנה האחרונות. רוב השירותים שאנחנו מייצאים מפה החוצה, הרוב השירותים שכלכלת ישראל מייצאת, זה שירותים טכנולוגיים ומה שנקרא תעשיית השירותים. אנחנו מוכרים בכל העולם. אנחנו יכולים לשבת פה בזום, להמשיך את הפעילות שלנו כרגיל. במקום לעשות את זה רק מהמשרד, להעביר את זה הביתה. וזה 50% מהייצוא הישראלי. כמו שאמרנו, בגלל שהעולם הוא מאוד מאוד טכנולוגי, ואפילו נהיה הרבה יותר טכנולוגי, ויש צורך בשירותים טכנולוגיים בעידן הקורונה, חברות ישראליות, יש להם ביקוש מאוד גדול, ואנחנו רואים פה הקדמה של הנפקות בבורסה בניו יורק של חברות טכנולוגיה ישראליות. בשנת 2021 צפויות לא מעט הנפקות. כל הנפקה, ארז ובועז, כל הנפקה, זה מאות מיליונים ולעיתים גם מיליארדים. זה כסף עצום שנכנס לפה לחברות האלה, ואחר כך הולך לקופת המדינה במיסים, לעובדים שהמשכורות שלהם והבונוסים שלהם גדלים. יש פה מעמד שמתאשר שוב בזכות ערך גדול שהוא מביא. אז אני אומר לכם, תודה, צפויים להיות הרבה מיליונרים חדשים בשנה הקרובה בישראל, כן? לא הכל שחור, כמו שמראים במיינסטרים תקשורת. זה הולך להיות שנה מאוד טובה להרבה מאוד אנשים בישראל. חשוב לציין את הדבר הזה. נכון, האמת היא שמעט מאוד שחור. אני רואה בתקשורת הכלכלית העולמית, בתקשורת הכלכלית שמסקרים את הצורה שבה מחסנים בישראל, ואת הצורך של המדינות שלהם ללכת באותו כיוון. כי הם מבינים שאנחנו פשוט נשתחרר מהר מאוד כמשק, לחזור לימים הנורמליים, וזה מה שכל העולם רוצה, לחזור לעבוד, וזה מה שיקרה לכלכלה הישראלית הרבה לפני כולם. היום זה כבר ברור לכולם, כנראה שבאפריל החיים שלנו יחזרו למצב שכבר הרבה זמן לא היינו רגילים אליו, וכל העולם מסתכל לפה. כן, אני חושב אגב שגם החיסונים, איציק, כמו שאתה אומר, בתקשורת העולמית מסתכלים על ישראל ומסתכלים על החיסונים, זה מחזק את התפיסה של ישראל כסטארט-אפ ניישן, כי שוב, החיסונים לא קשורים לטכנולוגיה כמובן, אבל הם קשורים לתחכום, הם קשורים לחוכמה, הם קשורים לתכנון אסטרטגי מקדים, וזה הדברים שעושים גם את הטכנולוגיה בסופו של דבר. זה מחזק מאוד את מעמדנו כמדינה חזקה, חכמה ומפותחת. מה אתה אומר לאנשים שבאים ואומרים, תשמע, אוקיי, אז ההייטק הישראלי הוא זה שבסך הכל מביא את הצמיחה, אבל תראה את הסירונים התחתונים, תראה את הלואו-טק, הם במצב לא טוב, והפערים בעצם מתרחבים. שאלה טובה, אבל הפערים האלה זה גם מה שעוזר עכשיו למדינה לגבות הרבה כסף מאותם מעמדות עליונים ולעזור למעמד התחתון. העובדה שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו לשלם חל"ת במשך מעל שנה, שמעל שנה המדינה משלמת פה לאנשים חופשה ללא, ההגדרה היא חופשה ללא תשלום, אבל אנחנו הפכנו את החופשה ללא תשלום לחופשה בתשלום, ואת הדבר הזה מממן בסוף אותו ענף הייטק, אותם 10% שההכנס, זה פשוט כלכלה בפני עצמה, אבל אולי הפערים פה גדלים כי אנשים מתעשרים ומייצרים יותר ערך ומוכרים בעולם, אבל הכסף שמשלמים במיסים הולך בסוף בעזרה לאותם עשירונים תחתונים, בעזרה לאותה חנות פלאפל, כמו שאמרת, לאותם מפעלים, לאותם שכבות שכרגע כל עולמם חרב עליהם מבחינה כלכלית. לכן חשוב להסתכל על זה בצורה הזאת, בצורה פרופורציונלית. ההייטק לא רק מושך את הכלכלה קדימה, הוא גם מושך את העשירונים התחתונים לעזור להם להשתקם, גם להחזיק את הראש מעל המים כעת, וגם להשתקם אחרי המשבר הזה. אגב, אני רואה, אתה יודע, חלק מהחנויות שסוגרות, זה לא כולם, אני לא רוצה לעשות הכללות, אבל חלק מהחנויות שסוגרות זה חנויות שהיו בקשיי תשלומים, ואני מכיר את זה באמת ברמה האישית, חנויות שהיו בקשיי תשלומים כבר עוד לפני הקורונה. זאת אומרת, הרבה פעמים העסקים שנסגרים, זה עסקים שהיו בקשיים עוד לפני, זה עסקים שלא נסגרו בעקבות הקורונה. זה היה קורה באיזשהו שלב. אני חושב שהמשבר הזה גם גורם לחברות, קודם כל לחברות קיימות להתייעל, לעסקים לא טובים להיסגר, עסקים חדשים ייפתחו במקומם, כי אתה יודע, יש וקום, בסופו של דבר הכלכלה צריכה לעבוד, צריכים חנויות, צריכים למכור, עסקים טובים ייפתחו במקומם. אם אני מסתכל על המשבר של 2008 ומה שקרה אחר כך 2009, 2010, 2011, אז אנחנו צופים לכלכלה
הרבה יותר טובה בהמשך אחרי החיסונים האלה, לצמיחה מאוד יפה, עם הרבה פוטנציאל, אם רק הפוליטיקאים והתקשורת יגידו שזאת כלכלה טובה ויתנו אופטימיות ולא פסימיות. ממש ככה, רק בעשר שניות בקצרה. הכלכלה הזאת היא פשוט הייתה מראה ומגבר לכל מי שמצבו היה טוב לפני המשבר, מצבו נהיה טוב מאוד, וכל מי שהמצב שלו היה לא טוב, נהיה המצב לא טוב. זה שם לכולם מראה מול הפנים במה כל אחד צריך להתמקד. והעסקים שכנראה בכל מקרה היו צריכים לסגור, הטרופון, הקורונה פשוט הקדימה בסופו של דבר את הסטטוס שלהם, ובמידה מסוימת זה גם עשה הרבה במרכאות טובה להרבה עסקים, שבאמת אין להם כנראה יכולת לשרוד לאורך זמן. איציק ישוע, תודה רבה. ארז צדוק, תודה רבה גם לך, ותודה לכל הצופים היקרים שלנו ולהמון התגובות שהיו, גם ב-04, גם בערוץ 20. אנחנו גם מחר נהיה כאן עם תוכנית הבוקר, אחרינו גם מבזק חדשות, גם נעשה, יש עוד יום ארוך, מעניין ומרתק לפנינו, המשך יום נפלא. תודה בועז גם. ביי ביי. יום מעולה.